ואז היה גמר ליגת אלופות. וואו. הוא עד ריאל? וואי, איזה סיפור טוב. הוא לא, מה אתה פשוט אומר, פשוט שחר, רצינו לנסוע בסדר? לגמר ליגת אלופות. אבל הוא לא אוהד של איזו קבוצה. לא, מעניין לבחור, כאילו הייתי טס, אם אני טס, אז... כי רצינו חוויה להיות בגמר ליגת אלופות. זה השירים של גליס, יא אללה. מכירים את האלה עושים פודקאסט? מכירים את האלה? משחקים את כאילו זה מעניין פה מישהו? זה היה בתקופה זה שהיינו... התקופה הזאת, זהו, אתה אומר, גמר השירים של כלשהו, גליס. לא משנה אם אני אוהד או לא אוהד. לא, האמת שטסנו להופעות של קולדפליי ואדל. ככה בכיף. כן, זו הייתה הופעה גם שהבאתי לה את הפרחים, ההופעה לאדל? המיתית. כן, זה כיף לך? כן, היא העלתה או אותי כיף לה, אתה לא אותי יכול לבמה, נתנה לי... מה? כן, כן, כן. אדל העלתה אותך לבמה? אדל העלתה אותי לבמה. באיזה קטע? כאילו היא אמרה תרימו יד, הרמת היד והיא... לא, פשוט באתי עם פרחים, כאילו, הייתי עם פרחים כזה, היה איזה המון קהל, ופתאום פרחים היא ראתה, רצתה להבין מי זה האיש המוזר ש... מה, אבל אנשים גם, נראה לי, מביאים מכוניות, דברים כזה. כמו באופרה ווינפרי כזה. זה... אז היא מסתפקת במועט. רגע, זה מתועד הדבר הזה? כן, כן. מתועד, אמרתי נכון? מתועד? מתועד. נו. והיא אמרה, oh, darling, come on to the stage. ועליתי, עברתי איזה כמה... חיבקת את אדל? חיבקתי אותה, שאלה אותי, איך סיליקון? קוראים לי? מאיפה אני? אמרתי, I'm from Israel, והיו מלא ישראלים בקהל, צרחו. אמרתי, הבאנו שלום עליכם, שאלה אותי מה זה אומר, אמרתי לה, it means that we brought peace to the world, היא עושה לי, yeah, sure, אתה עובד. כן, היא הבינה מה הדיבור פה. ואז סלפי, וזהו, והבאתי לפרחים. וטובל כזה בצד כזה... וטובל בהלם, אליאנה. לא חשב שזה באמת יקרה, אבל אני טסתי באמת, אני טסתי עם ההבנה שאני טס לברצלונה, בשביל לפגוש את אדל, גם שלחתי לה הודעה באינסטגרם, עם תמונה שלי ושל טובל מהמטוס, כתבתי לה, hey, we nice Jewish Israeli boys, we would like to have a... מה הקשר Jewish? למה לכתוב Jewish? כי כזה Jewish boys, זה כזה... נראה לי איך שאתה רואה את זה, ואיך שהיא רואה את זה, זה לא... לא, אבל אתה יודע, יש כאלה, יש גם גויים שאוהבים את ה... יש גויים שמתים על יש גויים, היהודונים. אוונגליסטים, אולי אוונגליסטית, לא יודע. אוונגליסטית? אוונגליסטים, זה נוצרים אלה שאוהבי ישראל, נו. אתה חושב שהיא כזאת? לא. וואו. תנועה מאוד... אוונגליסט, אתה מכיר? מעריצה אותנו בצורה לא פרופורציונלית. כן. זה נוצרים שמאמינים שהיהדות היא באמת הדת הנעלה ביותר או משהו כזה, והיא יכולה עלינו, הם חולים עלינו בקטע... זה לא מדויק. הם טוענים שכרגע, או בעוד 1000 שנה, משהו כמו המשיח יגיע כזה, ואז גם היהודים יתנצרו, אבל אז אנחנו צריכים להתנהג עליהם יפה. זה פחות או יותר. כי יש אינטרס. יש בסוף הדרך, בינתיים... יש להם איזה חיבה מסוימת לישראל, או שאני... כן, הם גם מאוד אוהבים ישראל. בסדר, קניתי. אני מסתפק בזה. והיא לא ענתה באינסטגרם. והיא לא ענתה לאינסטגרם משום מה. ברור שהיא לא ענתה לך באינסטגרם. מאוד מפתיע. אני ציפית? אני לא הבנתי כמה לזה. שתנה לך למוח אחרי גליס, שחשבת שהיא אדל תענה לך באינסטגרם. לא, זה לא בגלל גליס, זה בגלל ש-we're nice Jewish boys. זה לא קשור לגליס. הייתי בטוח שזה מה שיקנה אותה. הייתי יכול לכתוב לה, I'm from גליס. כמה מיליון? אבל לא, אבל... היה ברור לי שלגליס היא לא תגיב. יש לי אוונגליסטית של גליס, זה יכול להיות... אתה צוחק, אבל הוא עלה לבמה בסוף, אתה מבין? זהו, עלית על הבמה, חזית את זה. לא, כי לפני ההופעה הלכתי לקנות את הפרחים, וקניתי זר יפה, ואז אמרתי למוכר, it's for Adele. It's for Adele. הוא לא הבין מה אני רוצה מהחיים שלו. אמרתי לו, She's אוונגליסט. מה הוא מבין מהחיים שלו, המוכר פרחים הזה באיזה... סתם ילד, נו, סתם איזה מוסלימס בוי, נו. ואני מסתובב עם הפרחים שם, תובל רוצה למות, באמת, הוא היה כמה פדיחות אני עושה לו. אתם חברים טובים? כן. קטנטנים. מי חבר יותר טוב של מי? שנינו חברים טובים. לא, אבל יש... שאלה טובה. יש מי שקצת נותן יותר בקשר. שנינו. נו, באמת. באמת אני אומר, באמת. אני אגיד לך, עם לידור כולם נותנים יותר בקשר, אתה מבין? באמת? מה זה אומר? אתמול מישהו, לא נגיד שמות, אמר לי, אתה יודע, נראה לי, אני אוהב את לידור יותר ממה שהוא אוהב אותי. מי אמר? אמרתי לו, לא בקטע רע, זה לא רק אתה, זה נראה לי כולם, אחי. מה? אבל זה כאילו גם אלבון, זה כאילו אני לא נותן כלום, אני סתם איזה מניוקי. כמה אתם? איזה מניוקי, 28. אוקיי. למה? מה למדת על החיים? שאתה בא אליי כזה חמודים. ממרום ה-29, 30 שלך, לא יודע. 31 עוד מעט. 31, תתחדש. יפה. לא צחוק. מה שהבנתי בגיל 30, באמת, בגיל 30 דברים ממש משתנים.
מה משתנה? מה משתנה? שאתה מתחיל להבין שהקשרים שהחזיקו מעמד לאורך השנים, הם באמת הקשרים החזקים באמת, ושיהיה קצת יותר קשה לצרף חברים חדשים וואלה. לדרך שלך. יותר קשה או פחות רלוונטי? מה זאת אומרת? אני חושב זה גם תלוי מסגרות. אני חושב שצריך להתאמץ מאוד מאוד חזק עכשיו, בשביל שייכנסו אנשים חדשים. מה, אתה לא שם לב לזה? אני שם לב, אבל כן, אבל זה כבר מתחיל בגיל רגע, שלכם. רוב החברים הגלים שלך- ננעלו כבר מזמן. שנייה, רוב החברים שלך, כן. הם מהעבר, מילדות, או שהם נגיד 5 שנים, 6 שנים אחרונות? החברים שלי, שאני בקשר איתם ביום יום, כי אני כבר בורגני, בזוגיות כבר 5 שנים, עם כלב וזה, זה אחר. תתחדש. אתה יודע. 5 שנים. זהו, צריך רגע, להתחדש. כלב טוב או כלב מציק כזה? כלב מושלם. איזה וואי, סוג? זה לא מובן מאליו. הוא רואה בלגית רוורן. וואו, זה כזה... נשמע בוטיקי כזה. לא, הוא סוס. סוס רציני. כי אנשים מדברים על כלבים, אתה יודע, אני רוצה לאמץ כלב, אני מביא כלב, בוא'נה, זה... וואו, זו איזה משימה. ADHD, איך הגענו כל כך מהר זו לכלב? משימה, סליחה. כן, רגע, נו. אני לא זוכר איפה נכון. הייתי. היינו אח שלי. בבורגנות, בחברות, בברגנות, בכמה זהו. שנים. אז כשהבורגנות נכנסת לחיים שלך, זה אומר שאתה כבר אחרי כמה שנים של זוגיות, אז בעצם, אז יש חברים מהעבר שצריכים לשרוד את זה. והחברים ששרדו את זה, זה חברים שהם מלפני 12 שנה, 13 שנה, כזה אלה הזמנים. כן, סוף תיכון כזה. אבל למה זה? כי בתקופה הזאת יש לך הרבה מסגרות. במסגרת אתה נמצא בקשר יומיומי עם בן אדם, ואז אתה רוכש חברים בעל כוחך גם. נכון? כי אתה צריך לשרוד. כן. אתה מבין? ואז אתה מגלה אנשים. וכשאתה מתבגר וגדל, אתה כבר פחות ופחות במסגרות. נכון. אתה מבין, או שהמסגרות הן מצומצמות יותר. סליחה ספציפית, זה סדרה, פרויקט, זה משהו, אז יש טווח מצומצם, אבל אצל אנשים נראה לי כבר אין מסגרות בשלב. נכון, בגלל זה אני אומר, המעגלים מאוד, קשה גם ואז להכניס איפה תכיר מישהו? בתחנת אוטובוס? לא, אבל גם אם הכרת מישהו, קשה מאוד להכניס אותו לחיים שלך באופן יותר שוטף, אתה מבין? נכון. אתה מדמיין עכשיו מישהו שאתה מכיר כזה בהפקה, והוא איתך פתאום כמוני כזה, כמו סגי משה כזה, אני לא יודע. וזה שורט סגי המוח. משה. לפעמים אתה מתחיל לדבר עם בן אדם. אתה מכיר את זה שאתה מגלה שמות מישהו, ואתה אומר, רנדומליים. יכולתי לא לגלות אותו. אתה מבין? בן אדם משכמו, אתה אומר, אני אני תמיד אוהב. הייתי ככה. תמיד הייתי שמה? ככה. שתמיד שאלתי את עצמי, כל מיני שאלות קיומיות כאלה, איך נוצרות חברויות? איך נוצרים קשרים אנושיים? אנחנו לוקחים את זה נורא כמובן מאליו, את החבר מהיסודי, או את החבר מהתיכון, או את החבר מהעבודה, או מהצבא, אבל מספיק שאותו חבר שפגשתי במסלול באגוז, מספיק שהוא היה הולך, אני יודע מה, כן, סתם שטות. לסיירת גבעתי, הוא לא היה... לא הייתי חווה אותו. כזה... בועז לא היה הופך להיות החבר הכי טוב שלי. זה אחד הדברים המשוגעים. זה שיש גורל, ב- זה הרבה עניין של גורל, ותמיד אני השתגעתי מזה שאנשים לא מעריכים מספיק נכון. את המפגש הזה, זה ממש גורל. נכון, אבל זה גם, את האמת... איזה חמוד זה, נסתכל זה עליו. חמוד, זה הכי חמוד בצורה בעולם. הזאת. לא, גם הסתכלתי על 7 לאוקטובר לפני כמה ימים, כאילו כל הזמן אנחנו מסתכלים על 7 לאוקטובר, על כמה שאתה מאבד, אתה 7 מעריך. באוקטובר. 7 באוקטובר, תודה על בסדר, אני פה בשבילו. לממש את תפקידך, בסדר, עברית, בתיקוני העברית שלי. השביעי. אני אוהב. הכי מעריכים, השביעי מעריכים, לאוקטובר. אתה יודע, שאנשים מאבדים, מתחילים להעריך, לידון? אבל למה עם דוגמה כבדה? נו, מרזוק, למה? לא, אבל זה בדיוק זה, אתה מבין? רגע, עוד זה מעט הקהל השביעי באוקטובר, מה זה עוד מעט? זה יהיה היה. כאילו, זה יהיה הבדיחות שואה שלנו עוד מעט? וואו. לא, זה- קודם כל צריך... דבר ראשון, לא, חשופים too יחזרו soon. בעזרת השם. לא בקרוב, וזה- לא בקרוב. אבל עוד זה יהיה חודשיים, האלה שנשארים כן. בהפתעה. עוד חודשיים, בטח. הכל יהיה. סתם, לא, זה יהיה... עוד אין מה יומיים. לעשות, זה יהיה קשוח. מחר. עכשיו. אבל אני נסרט על זה שאני אומר, יש לי חברים... קודם כל, אתה נגיד, איך הוא נכנס לחיי? חבר שלך, אתה מגיע. עכשיו, אני מכיר אותו אני למדתי בתיכון בראשון, אני מבאר יעקב, והתיכון בראשון לציון, ואז הוא חבר של חבר. אתה מבין? הוא כזה, ככה היה בא כמה פעמים. בחור איזה תיכון? סבבה. ברביבים. רביבים, עכשיו, הוא לא מגמת מאמין תיאטרון- אותי. ברביבים. מגמת תיאטרון פצצה. די. איך כן. אתה בלופ? הייתי ראיתי שם כל מיני הפקות. די. במגמת תיאטרון ראיתי את סוף ראי- שבוע עם תום. ראית אולי גן ריקי? לא. ראיתי אני הייתי דנוש. בואינג. אני הייתי דנוש, הייתי ככה עם סוס, נגיד דן. אני זוכר שהייתי דרמטורג גם אני הייתי של דרמטורג. זה, הייתי דרמטורג, וכדי לא לצאת מניאק, הורדתי לעצמי הכי הרבה טקסט.
בעריכה, כדי שלא יגידו שעשיתי זה, ואז הייתי בתפקיד כזה, לא כזה, אתה מבין? איזה טעות, איזה טעות. למדתי למה מזה. טעות? הגעת משם רצית לשמור על החברים. כן, על לא החברות. רציתי שיהיו עליי עיניים. אבל קיצר, הוא איך נכנס לחיי. חבר של חברים וזה סבבה העניינים, ואמרתי איזה נסיבות, כאילו אנחנו גרים ביחד עכשיו. עכשיו, באיזה... מה הנסיבות? אחי הגדול גר עם חבר אחר, משה, סבבה, יצא שגרו ביחד, והייתה להם שותפה, אוקיי? עכשיו, השותפה הזאת, זה היה גיהנום, לא הסתדר, והם היו מעשנים ירוק לכאורה, והייתה מלשינה לבעלת הדירה, שהם מעשנים סמים, הם עושים סמים כל היום, וזה וכאלה, העיפו אותה. כאילו, היא קמה בוקר אחד עם מזוודות ויצא, והם ראו את זה בחדר, כי היא לא אמרה כלום, אתה מבין? משהו חמור. עכשיו, מי נכנס במקומה לפני הזה? בכזאת קלות, מה עם החוזה? מה עם לשלם את כל היה החשבונות? 3 חודשים שנשארו, היא אמרה, אני לא מסוגלת ברמה של... לא אכפת לי מכלום. והיא שילמה את הכל, גם את אז החשבונות? זהו, היא תכננה לשלם, ואז איכשהו אני גיליתי את זה. אתה רוצה שאני אמשיך אותך? כן. אני גיליתי את זה. דרך אלעד, עבדתי עם אח שלו, הוא לקחתי כזה עוזר צלם, אני צלם וגם הוא צלם. ואז הוא אמר לי, בוא, התפנה לנו, השותפה היום בבוקר, כמה והלכה. עכשיו, אני כזה תופס ממנו בחור רציני, לא רציני, כזה, אתה מכיר, כאילו, אתה מסתלבט עליי, אתה לא... כי אם כן, אני עושה את זה, אני עכשיו בא, כי בדיוק חיפשתי דירה. והוא לא קשור, הוא לא באמת קשור, אחרי הוא סתם יומיים אחד, מהרחוב. עברתי, אחרי יומיים, אחי. ואז, הכרתי את אח שלו יותר ממה שהכרתי אותו. לא, פשוט אז גיליתי בן אדם משכמו. אתה מבין? וואו, בן אדם לא לסמוך שילמתי עליו. לו לא, לבוא אמיתי, אחי, לבוא נגיד הפודקאסט וזה, להגיד, אמרתי, זה בן אדם לעשות איתו את ה... כי זה שקורה פה, שקורים פה דברים, בן אדם לסמוך עליו, והוא גם מצחיק, והוא גם מצחיק, אחי, חתיכת שכם. מתאים, אוברסייז. קיצר, הדברים הקטנים שפתאום אומרים, מה הקשר שהיא רבה איתו, עזבה את הזה, פתאום הוא פגש אותו איכשהו, בוא לגור פה, בא לגור, הוא לא יודע. אתה מבין את הגורל? טירוף. ותראה אתכם עכשיו. לאן זה הביא? כן, מגישים בחיים לא הייתי פודקאסט. מכיר אותו, אם לא. זה חתיכת... עדיין לא התחלנו, כן? אתם יודעים, אנחנו סתם מדברים. יפה, יאללה, אז בוא נתחיל. שלום, דניאל מורשת. אהלן. כאן איתנו היום, אורח הכבוד שלנו לכבוד הפרק 100. פרק 150. זה לא... האלה שממציאים. מה אתה רוצה? כזה... די, נו, איזה פרק זה עכשיו תכלס? וואו. אחר כך תחליטו אם זה יהיה 16 או 18. 18. אוקיי, בסדר. 18 ויש אחד שבקאפ כזה. הבנתי. שהוא מתישהו יגיע. כן. שלי ושלך. שלי ושלך. קיצר. דניאל. כן. רציתי לשאול אותך שאלה. דבר איתי. ככה אתה מתחיל ישר בשאלות? האמת שזה עניין אותי, תגיד לו, כי הם זה... מתרגשים שאתה פה, זה כיף שהגעת. האמת גם שלפני שהגעת היה פה משטרה והיה פה בלגן, ואתה לא יודע. תספר לו הכל. אתה שמעת? אתה לא ידעת? לא. אתה לא היית במשטרה. לא הייתי, אני הבאתי ג'חלונים. הוא חיפש ג'חלונים שעה, אוקיי? ואנחנו הגענו לפה, גל לא ענה. אוקיי, אנחנו רוצים להיכנס, ואני לא זוכר את הקוד, ואני חצי שעה יושב בחוץ. פתאום שחר בא, זוכרת את הקוד, נכנסים מבסוטים, פתאום אזעקה כל המקום. וואי. ואז הגיעו ההבטחה, משטרות, בלגנים, וגל לא עונה עדיין. חמוד. צחק. בסדר, מה יכול ואז, לעשות? איך שהם הלכו, ג'חלונים הגיעו, והתחלנו. העיקר שהג'חלונים הגיעו. כן. כן, זה בוא מאחורינו. נאכל. יצאת למשטרה? יצאתי למשטרה, שוטרת חמודה. כן, הוא מבסוט על השוטרת. כן. מה נעשה? ממש. קיצר, רציתי לשאול אותך, אבל שוט. דניאל. בוא'נה, יפה, יש פה לא, כי התחלת... רגע, מה התפקיד הראשון שעשית? מה, החולמים? לא, לפני ההיא? בטלוויזיה, כאילו? בוא נגיד זה ככה, האם זה בהתנדבות להורים בסלון, או כשקיבלתי על זה כסף? מעניין. בוא, תחליט אתה. כשקיבלתי על זה כסף. נראה לי יותר מעניין, כי כולם מופיעים להורים בהתנדבות. מה זאת אומרת? לא, תסביר. אתה לא הופעת, לא עשית הופעות להורים אני שלך מתבייש בסלון? לשחק. האמת היא שאני מתבייש לשחק. חמוד, אתה מהלם. אני לא... זה תמיד מוזר לי אפילו לשחק, אני זה פשוט כזה- אוהב, דווקא כשזה רשמי ושיש אנשים וזה, אני בסבבה, אבל... רק שזה טקסי, רק שזה כאילו אנשים בעצם שזה מגויסים משהו, לטובת אבל הדבר, מה זאת אומרת, כן. אתה לא אוהב לשחק? והם לא מחויבים לדבר, כמו הורים שחייבים לצפות בילדים שלהם. וואי, זה לא... שרים נגיד, שירי זה- אני פסטיגל אהיה בסלון. נבוך בצורה יוצאת דופן. נגיד עכשיו יורם לוינשטיין, עובדים על מונולוגים, היית עובד לבד או עם חברים? לבד, לבד? למה? כי התביישתי. זהו, יש את הבושה. כן. עכשיו, אני הבנתי שיש לזה ערך, אז כן וואו. הייתי עובד עם חבר או שניים, אבל זה היה באמת אני האחרון, רגע, תעשו אתם וזה, ואז אני פתאום לשחק מול שני חברים, ואני אומר, מה אני עושה פה? אתה יודע, שנה ג' הייתה לי קשה, כאילו, שנה א' היה לי זה, כאילו, ככל שנעשינו חברים יותר טובים, נהיה לי יותר קשה לשחק בכיתה.
כי הרגשתי שאני פתאום מול חברים שלי, ולא מול תלמידים, אנחנו תלמידים באנו ללמוד. אני כאילו, מה, עכשיו אני יושב איתך פה, אני יושב איתך פה, מדברים זה וזה, פתאום אני צריך לשחק, נו. לא יודע, זה מרגיש לי מוזר לשחק. אני חושב שזה בגלל שאנחנו תופסים את רגע האמת, שזה הרגע שבו, אתה יודע, הקהל שבא לצפות בנו, ובעצם מתמסר לטקס הזה, שבו הם שמים את טרדות היום-יום שלהם נכון. בצד, ומתמסרים לאיזשהו סיפור, זה הרגע שבו אנחנו תופסים אותו כרגע אמת, ולא בחזרות, ולא ברגע שאנשים מסתכלים עליך עם הפלורוסנטים, נכון. יושבים והם בוחנים אותך, ואומרים, ברגע הזה אתה יכול ככה, ברגע הזה אתה יכול ככה, כי במאני טיים יוצאת האמת האבסולוטית של המשחק. קשה להביא את זה בכל קונסטלציה אחרת. נכון. אתה מבין? מפחיד משחק. אז אתה אומר, אתה גם מתבייש? התביישתי, אני חושב, לעשות את החזרות, התביישתי, אתה יודע, לתחרויות מונולוגים, אתה יודע, יש באורם לוינשטיין, אני חושב שהדבר הכי מלחיץ, שאי פעם התמודדתי איתו, ב-17 שנותיי במקצוע הזה, הכי קשה זה התחרויות. מונולוגים. לא אתה יודע, לא בפסטיגלים מול 6,000 איש, לא בכל הדברים של גליס. והיית מעולה למרות זאת? תגדיר מעולה. אפשר לקמץ את זה בזכיות, או פשוט שהיית טוב על הבמה ואמרו, איזה שחקן. השאלה אם הלחץ הזה הכריע אותך, או הוא ניהל אותך הלחץ? הלחץ ניהל אותי הרבה פעמים, אבל הוא ניהל אותי לפעמים באזורים שדווקא תמכו בזה. בגלל שהייתי כל כך, נגיד, לחוץ לפני תחרויות מונולוגים, הייתי בוחר מונולוגים שהדמות מאוד לחוצה. יפה. וזה עזר, והייתי זוכה בגלל... ואז הלחץ ניהל, אבל ניהל נכון, ואז הייתי הרבה יותר מנוהל נכון, אז בחרתי את דרומיו מקומדיה של טעויות, של שייקספיר, שהוא נורא נורא לחוץ מזה, שאישה רוצה להתחתן איתו, ואומרת שהוא הבטיח לחתונה, והוא לא זוכר אותה. כן, את לא עם מיקרופון לא לדבר. שמה. אז זה נגיד, זו הייתה בחירה נכונה, או נגיד מישהו ששמו אותו בכלא על לא עוול בכפו, כזה, והוא נורא נורא לחוץ שהוציאו אותו משם. יש לך רגע שהיה לך לחץ כזה שלא... ותמיד הייתי מקיא לפני כל תחרות. היית מקיא לפני כל תחרות? כן, ממש. די, זה לחץ תאומי. הייתי מנסה לעשות לעצמי דמיון מודרך, כי אתה למה, מה חשבת שיקרה? תשמע, יורם, סליחה, לא יורם, בית ספר למשחק, זה האח הגדול, זה קורס טייס לשחקנים, אתה יודע לתוך מה אתה נכנס, שזה באמת אתה מקמת את כל המקצוע לדבר הזה. אתה אומר לעצמך, אני מפה צריך לצאת שחקן, יוצר, אני צריך לעבוד במקצוע, ותמיד בתחרויות האלה היו מגיעים גם אנשי מקצוע לבחון אותך. וחלקם גם מכירים אותי לפני, אז אני צריך גם באיזשהו מקום להוכיח... אתה נכנסת כשחקן. שאני, אני יודע מה, השתדרגתי, או צריך... להביא קבלות. כן. אז הייתי עושה הכל בשביל שיהיה לי קטע כמה יותר זכיר. אז אתה צריך לפי זה לבחור, אתה צריך לעשות המון בחירות בתוך המונולוג, בין אם זה תלבושת, אם זה חלוקה ליוניטים, טקסטואלית, דרמטורגית. זו המחלה בלהיות טוב ולהיות מוכשר, ועוד ללמוד את זה ולהתנסות בזה, זה שאתה, זה משפט מוכר, אבל שכמה שאתה יודע יותר, אתה יודע יותר שאתה לא יודע. וזה... ומה שזה עושה, זה באמת, זה עושה להקיא לפני תחרות, כי מישהו שהוא לא יודע, הוא בא, הוא רואה מונולוג, הוא קורא, אוקיי, הוא אוהב אותה, וזה, אבל היא לא שמה עליו, בא, עולה, משחק איזה משהו, נהנה אפילו, אתה מבין? בתוך הזה. אבל אתה יודע שאתה צריך לעשות יוניטים ולחלק, ורגע ההתחלה, אמצע סוף, ואני צריך לעשות פה בחירה כזאת, ורגע, אני אלך פה נגד הטקסט, ונגד זה, ופה, רגע, ולא עשיתי פה, ואתה פתאום, דקה לפני שאתה עולה, אתה חושב, רגע, אני פה לא מספיק איזה, וזו קריסה. שהיא מפספסת אבל, היא מפספסת, כי... היא יכולה לפספס.
לרוב היא מפספסת, היא לא? יכולה לפספס, כי אתה יודע, בחלקים מסוימים זה תרם לי. אם יש משהו שלמדתי על עצמי מגיל נורא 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 קטן, זה שאני מסוג האנשים שדברים לא יכולים לעבוד לי בלי שאני מתאמץ. אני לא יכול לגשת לדברים על הבבלה. הייתי תלמיד מאוד ממוצע, מאוד 70-80, כשהייתי לומד חצי קלאץ'. ברגע שהייתי לומד, זה לא היה 90, זה היה 100. אני סיימתי, כאילו, כל היסודי, חטיבה, תחילת תיכון, הייתי באמת ציונים אפילו נכשלים והיו לי, ואז בתיכון כל כך פחדתי מהבגרויות, כזה הצליחו ממש לחלחל לי, שהבגרויות זה דבר חשוב, שאמרתי אני רוצה להצליח בבגרויות, שפשוט הייתי יושב, והייתי פשוט חורש, וסיימתי ממוצע בגרות של 111. וואו. אבל כי ישבתי ואני למדתי איך לומדים לבגרות. הייתי פותר את כל מבחני הבגרות בכל מקצוע של ה-20 שנה שהיו לפני, בשביל להצליח. אבל הדרך הייתה נוראית שעשית את זה? לא, נהניתי מזה. זה הספורט. מבחינתי זה היה כמו ספורט. אני חושב שבתחרויות מונולוגים, אני לא נהניתי מספיק מהדרך. נהניתי אולי מהתוצאה כשזה ישתלם לי בסוף, כשהייתי זוכה, אבל הדרך לשם זה היה נורא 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 מלחיץ, ובכללי, השנים בבית ספר למשחק, היו לי לא פשוטות בלשון המעטה. רגע, אתה נכנסת ליורם אחרי שכבר איזה תפקידים עשית, או שלא עשית לפני? היה, גליס, החולמי. אני זוכר את תמונה שלך, כן. תמונה שלך עם כוכבי השמינייה, ואז פתאום נהיית אתה עצמך, בהאי. נכון. הייתה סוג של שמינייה חדש. אני עפתי על השמינייה. איך זה היה בשבילך? זה היה מטורף. אבל... אוקיי, תודה רבה לדניאל מורשת על פרק מצוין. רגע, מה זה אומר? אני אגיד לך מה, זה ידעת באותו רגע שזה מטורף? הרגשת מטורף? או שאתה יודע להגיד לי בדיעבד שזה היה מטורף? הרגשתי. הרגשת? איזה נסיך. תשמע, עברו כמעט 20 שנה מאז, זה פסיכי, אבל מאז המפגש עם השמינייה? מאז המפגש עם השמינייה? לא, כמה זמן? עברו... הייתי בן 12 במפגש עם השמינייה. זה 19 שנה? חליתי על השמינייה, הייתי גמור על השמינייה. הייתי מחכה כל יום ל2:30 לחזור הביתה ולראות את הפרקים, ומה קרה לאיה, מה קרה עם הסקורפיוס, המועצה, המקום הזה בעזריאלי שבו... בדיוק דיברתי על זה עם סגי, על המקום הזה בעזריאלי. איך הם הכניסו מטבע ונזעזע. כל מהדברים שהפשוטה מדברת עליהם, של פעם, כצ'יקיטיטס, ואני הייתי, תשמע, אני הייתי מאלה, הפיג'מות, אני נשמתי את זה. ובאותו הגיל נהיית זה. אני שאפתי את זה לריאות, ותוך כדי, היה לי פחד מהמוות, התחיל לי פחד מהמוות בגיל 11, לא יודע מאיפה זה הגיע. מה זאת אומרת? התחלתי לפחד מהמוות. ההורים שלי לא הבינו מאיפה זה מגיע, המורים שלי לא הבינו מאיפה זה מגיע. שיתפת את זה? כן, שיתפתי אנשים. תן דוגמה, איך אתה משתף את זה? איך אתה משתף פחד מהמוות? איך אתה חי את זה, את הפחד הזה? אם אני אמות, כאילו, איך אתה אומר? לא, אם הקרובים שלי ימותו פתאום, אני לא יודע מאיפה זה הגיע. בגיל 11, תחילת כיתה ו', והרגשתי גם משוגע, כי כולם מסביבי, שאני משתף אותם בזה, היו כאילו בתוך זה, בסדר, כאילו לא הרגישו את זה. אני ממש הרגשתי את זה בגוף. ומה עושים כשהילד פתאום בחרדות? שולחים אותו לשחק. לפסיכולוג דומה. כבר אז הייתי בבימת הנוער ברחובות, כבר שיחקתי, לא עזר. והגעתי עם המסקנה אצל הפסיכולוגית שצריך לנצל כל יום, ואמרתי, אני רוצה להיות כמו בן בשמינייה, אני רוצה לשחק בשמינייה. עוד בן, תובל שפיק. כן, תובל. גדול. ואז ביררתי על כל מיני סוכנויות ששמעתי שיש אודישנים וזה. הגעתי לאיזו סוכנות מסוימת, התחילו לשלוח אותי לאודישנים, הייתי בן 11, הפסיק הפחד מהמוות, פתאום, לא יודע מה שאבא ימות, שאבא תמות, אני כוכב. זה עוד לא היה שם, אבל לא הייתי מתקבל לשום דבר, ואז... והיו ממש, אודישן אחרי אודישן, אתה יודע, זה בגיל 11, ורק אחרי הבר מצווה, פתאום השמינייה נגמרה, זכרתי את זה. בכי, כן. גם איזה סוף.
טוב, לא נת... למה? זה היה מרגש. זה היה כואב מאוד. אני כואב קיב- מדי. אבל אני- כואב מאוד זה טוב. אני אחי. קיבלתי את זה. כואב מאוד. הם לא קיבלתי את זוכרים זה. את זה? לא. קיבלתי את אתם זה. לא זוכרים את זה? קיבלתי את זה. ככה, אבל זה היה... אבל הם וזה- לא זוכרים את אחי, זה? זה נשאר איתך לכל החיים ככה. אחי, איך יכול להיות שהם לא אני- זוכרים את זה? תקשיב, אני קיבלתי ראיתי את את זה זה באהבה. בדיעבד, וזה היה מטורף בעיניי. אני לא קיבלתי את אשכח זה את זה גאוני. והם לא זוכרים. זה לא יודע, זה בעיניי זה... זה היה יפה. רעיון של מיכאל אלוני. אשכרה. נכון. הוא בא לגיורא, שימחקו להם את הוא בא לגיורא, אמר הלמדה. לו, תקשיב, גיורא, הם לא זוכרים, כלום. ככה עשה לו, שונה. לא זוכרים, וגיורא אמר לו, יפה, מיכאלי, ככה עשה לו, כי הוא היה קטן כזה, יפה, וזהו, הלכו על זה. מצחיק. ואז מה? ואז ראיתי, אתה יודע, היה את הסוף של השמינייה, והיה אירוע נורא גדול, והיו רעיונות, ואז ראיתי רעיון של גיורא חמיצר, שהוא מדבר על זה שהוא כותב סדרה חדשה, האי. וזו הייתה בתקופה שהייתי עושה אודישנים, שלא ידעתי אם תקבל לשום דבר. באיזה גיל? 13, וואו. ממש אחרי הבר מצווה. ואחרי שנפגשתי עם השמינייה, אני זוכר בעיר ערוץ הילדים, הייתי בהלם, כולם היו כזה לא נחמדים אליי, חוץ מידידיה. הזכרתי את זה למיכאל, לא מזמן, כששיחקנו במזח, היינו כזה צמד במזח, אמרתי, אתה לא היית נחמד אליי מאחורי הגלעים בערוץ הילדים, המניאק. ואז האודישנים להעיד, מה זה לא נחמד? לא התקבלתי. נחמד זה אדיש, או לא נחמד זה ממש קצת אקטיבי? היום אני מכיר את הפרצוף הזה. לא מעצמי, כן, מאנשים מה- אחרים, שכזה, הכניסו לי עוד איזה ילד קומבינטור כן, מאחורי עוד הקלעים אחד להצטלם עכשיו. איתו, נו באמת. הבנתי. כן, כזה. תחשוב אבל שהם... אתה חווית את זה, את כמות הילדים המטורפת שצריך... אני זה אנרגיה, עמדתי אחי. עם הילדים האלה, תשמע, אני אסתכל על זה אחרת, היה פה סיפור נורא יפה של השמיניה, שהשפיע עליי בצורה עוצמתית מאוד, שגרמה לי להריץ את הסדרה הזאת, ולהריץ את האנשים האלה, ופתאום התקבלתי להאי, ובהפרשים נורא צמודים, ופתאום... זה היה זה וזה. ופתאום אני מטורף. חלק, ואני פתאום אחד מהאנשים שמספרים את הסיפור, יואו. שיכול מאוד שיגע באנשים שוב. יש מצב שהיית וזה קרה. וגם האהוב זה גם ביותר. מתפוצץ, צריך להגיד. בדיוק, זה מה שאני אומר. סדרת נוער. הסיפור הזה עבד, זה טוב, כי גם גיורא חמיצר איש מאוד מוכשר, שכותב, כן. שגם, שלי בריא. יש בו הבנה של נפשות של ילדים. אם אתה מפחד ויודע שההורים שלך לספר. ימותו, אני מפחד שגיורא חמיצר ימות. זה כל לילה. גיורא חי, יופי, בוחש. כן. אבל אתה רואה אותם, האנשים... לא, הייתה לי שאלה ושכחתי אותה. זה בסדר, אחי. לא, רציתי לחזור לשאלה. אתה רוצה רגע. לחזור אליך? כן. לחזור אליך. חמוד. מותר גם שקט. לא, אבל הנה, לא, הייתה לי שאלה. אני כולי מתח, מה השאלה? כן, אני גם קשה לחשוב אני על משהו, כי אני כאילו במתח על מה אתה רוצה, אתה מבין? יש לי אותה. מהמם. דווקא יש לי, הופתעתם, נכון? כן, חשבתם אמרתי, שלא. טוב, זה הולך להיות אני 20 דקות. בחיים אני לא הייתי נזכר. אז דווקא עלה לי. זה בחיים. זה כי הפסקתי לעשן, שתדעו, הייתי מעשן לכאורה, ירוק לכאורה, ומעטתי משמעותית, וזה משפיע. זה יופי. נותן את אותותיו. שמח. ועכשיו שוב שכחתי את השאלה, סתם. מתי אני אגיד לך משהו שמתסכל אותי, לא יודע אם מתסכל, משהו שאני פוגש עכשיו, אני מנסה להבין מה אני חושב עליו, אבל עם התעשייה ולהיות שחקן וכאלה, שמתי אתה מעריץ סדרה, ואתה, לא יודע, זה אנשים אחרים, עולם אחר, אתה פוגש איזה פרצופים שאתה לא מכיר, אתה נשאב לאיזה סיפור, ואני מוצא את עצמי עכשיו, ברוך השם, שדברים קורים וזה, ואז אני מתחיל להכיר אנשים מהתעשייה, אני רואה סדרה, אני מכיר אותו, אני מכיר אותו, אני מכיר אותה, אני מכיר אותה, קצת יותר קשה לי להישאב לתוך הסיפור הזה, כי אני מכיר את האנשים, אתה מבין? הם קצת חברים שלי, אני יכול לצאת איתם, אתה מבין? ואז אני רואה אותו בסדרה, אבל אני לא יכול, קשה לי יותר להישאב לתוך... סדרות? כן, לתוך סדרות, אתה מבין? בוא נגיד ככה, מה הייתה הסדרה הישראלית האחרונה שראית? שאהבתי? כן, מה ראית והרגשת ככה, אחי? לא, אז יש מה זה שאהבת? עוד תקופת... קודם כל, שנסחפת. אני עוד הכי הייתי נסחף, אני מאוד הייתי נכון, נסחפתי. ילד של טלנובלות, וכל לך אהבה, משחק החיים, טלנובלה הבאה, האלופה, כל הרצף הזה. הייתי שם, הספור, הבורר, נחמה, אלה תקופות, זה כבר לא כזה ישן, נחמה, אבל... נגיד עכשיו התחלתי לראות אלומים, שאני חושב שזה מעולה. אבל אני מכיר, אמיר טסלר ואופק פסח וזה, אני כאילו, אני מכיר אותם, אז זה עושה איזה משהו אחר בצפייה, ואני חושב שהם מדהים, באמת,
לא כי זה מצולם, הם מדהימים בעיניי. ועוד הם מצליחים כן לגרום לי להמשיך לראות את הסדרה, אתה מבין? כי זה ממש טוב. אבל זה עושה איזה ניתוק מסוים. כי אני רואה פרק בן זונה, ואז אני כותב לאמיר, תשמע, איזה אלוף, אתה מבין? זה מה זה? זה מנתק אותך מהסיפור מוזר, קצת, כן, זה מוזר. מהדמויות. מדהים, זה מעניין מה שאתה אומר, כי אני חווה את זה אחרת, אני פחות מסתכל על כי השחקנים זה דבר מאוד מאוד חשוב, אבל חשוב שהטקסט, שהסיפור עובד, ומספיק שהסיפור עובד, ואני נשאב פנימה, זה טקס שאתה מתמסר לאיזשהו סיפור, כמובן, הסיפור צריך לשאוב אותך. נגיד חזרות. שאב לגמרי. זה למרות אני מכיר חלק מהשחקנים, אני התמסרתי לזה במובן שמבחינתי, זה התרפיה, הסדרה הזאת, זה הטיפול פסיכולוגי בשבילי. לא רק כי זה מאחורי הקלעים של המקצוע. טיפול פסיכולוגי עד כדי כך? כן, כן, כן. מאיזו בחינה? חזרות עשה לך את זה? אני חושב שיש שם סיפור נורא נורא חזק על שברון לב, ההתמודדות איתו, וכמובן שיש גם את הסיפור שזה מאחורי הקלעים של עולם שאני מכיר מאוד מאוד טוב, אז זה גם עוד איזשהו, אתה יודע... נוגע. כן, עוד איזושהי נגיעה מסוימת. אבל אני חושב שזה כתוב ממש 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 טוב, ומשוחק מאוד מאוד טוב, והייתי ממש מוצא את עצמי, ממש עובר קטרזיס בכל פרק. אני מאוד בסדרות, אבל מחובר הדמויות, זה מה שמחזיק אותי לפני הסיפור אפילו. כאילו, דמויות חזקות בסדרות, סרטים פחות אולי. אבל זה בא ביחד דמות חזקה זה בא ביחד, אבל סיפור, עם מורכבות של דמות, גם אם הסיפור קצת חלש, או משהו בפרקים מסוימים קצת לא עובד, דמות יכולה להחזיק פרקים, דמויות יכולות להחזיק פרקים. כשאני מדבר על סיפור, אני מתכוון בעצם שיש דמויות מספיק מורכבות, נכון. מיוחדות, שאתה מתאהב בהן, ואתה רוצה לדעת, ואתה חרד לגורלן, כן, חרד לגורלן זה מאוד חשוב. בשילוב עם הסיפור הזה. לפעמים לא אכפת לך, יאללה, שימות, לא ימות, זה קריטי. נכון. הדבר הזה. כן, אז זה מעניין מה שאתה אומר. אבל למה זה טיפל בך? מה זה, חווית שברון לב? איזה מעבר אחד טוב. כן, ברור, נראה לי כולם חוו שברונות לב, אבל עכשיו אני בזוגיות טובה. עכשיו אני בזוגיות טובה ונפלאה כבר 5 שנים. יש פרידה כואבת, לא נעימה, לא יודע, ויש שברון לב, זה משהו אחר. שברון לב זה אומר שזה, מבחינתי, זה רגע משמעותי. קודם כל, אני מאמין שמרגישים את זה. מודל עולם שלא חוויתי את זה, דבר כזה, אבל שאתה מרגיש את זה, באמת איזה סדק בלב, ומשהו שמלווה אותך כל יום, איזה משהו שקשה לך לצאת ממנו. אז בוא נגיד לך משהו. ממרום גילך. אני בוא נתחיל. אל תעשה אותי בין פנסיונר, אתה עשית את זה. בדיור מוגן. אתה עם הטול הזה, בוא נגיד לך. כי אני רוצה... לא, אני אומר את זה באיזשהו מקום קצת לעצמי. אני היום בזוגיות עם תמיר, כפרה עליו כבר 5 שנים, אני אוהב אותו עד עמקי נשמתי, הבנתי ככל שעובר הזמן את חרד שהוא ימות, אוקיי. כן. כאילו זה ככה. הדבר הראשון כן, גם. אבל גם כמה זוגיות זה דבר חשוב, וגם כמה חשוב שלבחור בזה כל פעם מחדש. ואני גם מבין שהיום שמי שלא רצה אותי לא היה שווה אותי, ושתמיר ככל הנראה, בעזרת השם, טפו, הוא שווה אותי, זה אומר שהוא באמת שווה. מה זה אומר לבחור בזה כל יום מחדש? לבחור בזה כל יום מחדש, לבחור להיות עם הבן אדם הזה, כי זה לא כמו הורה שאתה נולד לאותו הורה, ושאח זה האח שלך תרצה או לא תרצה, בזוגיות אתה כל יום בוחר להיות עם הבן אדם כל יום. יכול לקום וללכת. יכול לקום וללכת. באופן היפותטי כן, אבל ברגע שיש קשר שהוא מספיק חזק, ברמת, אתה יודע, הנאמנות וברמה ההורמונלית, ואתה יודע, ובעוד כל מיני רבדים מה הרגע הכי מרגש שהיה לכם כזוג, לדעתך, לזיכרונך? נראה לי הצעת נישואים לפני שנה. תספר. אוקיי. אבל תבכה כשאתה מספר. זהו, זה קשה לבכות כשזה הסיפור שלך. תבכה. היא כבר בוכה, הנה, חן בוכה, לא רואים, אבל היא בוכה. לא, אבל... הוא קצת ריחם, שמת לב? חמודה. לא, אבל זה באמת קשה לבכות כשזה הסיפור שלך. הרבה יותר קל לבכות כשאתה מסתכל על סיפור אחר, כשאתה מסתכל על הצעת נישואים, אתה מסתכל מהצד הזה, קטרזיס הוא הרבה יותר מהיר. כשאתה בתוך הסיפור אתה מוצף, אתה לא מצליח באמת לבכות. אבל מה שקרה, זה
היה לנו איזו רוטינה של חיים, של הוא בלימודים שלו, הוא התחיל שנה רביעית, שנה רביעית בלימודי הנדסת חשמל שלו, והיה ברור שזה כבר שנה האחרונה, וסוף סוף הוא יסיים את הלימודים, ואז נוכל באמת להתחיל את החיים, כי כרגע, אתה יודע, זו זוגיות כזאת של אני מגיע הביתה, והוא מסכן, יושב כל היום מול המחשב, מול המחברות, מול אין לו באמת את הפנאי. לא, מוצאים את הפנאי, אבל רוב הזמן הוא בתוך זה, וזה נורא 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 קשה. זה כמו האוונגליסטים, שעוד 1000 שנה יגיע המשיח, עד אז להיות נחמדים. זה מה שהוא עשה איתך. בדיוק, אז אתה יודע, אז אני בסוג של מין המתנה כזאת, אבל אתה יודע, אבל עדיין מבססים חיים ביחד. ואז הוא יסיים את הלימודים, ואז נוכל סוף סוף גם, אתה יודע, להתפתח ולראות, אתה יודע, חתונה, ילדים, דברים כאלה. ומה שקרה זה שהשביעי באוקטובר עיקה, השבעה באוקטובר עיקה, סליחה. ואתה יודע, על ההזקה הראשונה, אני הרגשתי שמשהו לא בסדר, ופתאום אבא שלי כותב ישר אחרי ההזקה הראשונה, אבא שלי כותב, תקשיבו, אני אומר לכם, זה חמור. אין לי ספק שזה חמור, יש חדירה גם. עוד לפני שהנוח'בות הגיעו, אבא שלי אמר שזאת חדירה, והטילים זה רק דרך אבא שלך הוא שמחה? וטרינר. איך הוא נהנה להגיש את התשובה? לא, כי הוא גם יהודי גלותי, שבטוח שכל שנייה קוזקים באים. אוקיי, הוא בטוח בזה. ואני לא הצלחתי לחזור לישון, ואז הייתה גם עוד הזקה ועוד הזקה, ואני מול הטלוויזיה, ואתה מבין שמשהו לא טוב קורה, וברגע שהתחלנו להבין מה קורה, טק, תמיר, צו 8. ואז אני גם שומע את ביבי אומר, חבר'ה, זאת מלחמה, לא חבר'ה, אזרחי ישראל, זאת מלחמה. חברים טובים. חבר'ה, אנחנו בלגנים, יש קטלות. כזה. too soon? אולי. לא נדע עד שנקבל תגובות. ואני ברגע הזה, אני מתחיל, כאילו ברגע שהוא מגויס לי, אני כמו זורק על המלח. לא, הוא מוציא את המדים מהארון, אני מגהץ אותם לבלדק, או הולך איתו לתחנת הרכבת, עם הממחטה, לא באמת, הוא פשוט עלה לאוטו ונסם, וחרדות, זה כאילו, אתה מרגיש כאילו שכל כל מה שהאמנת בו קורס, זה כאילו, ההיסטוריה חוזרת על עצמה, אתה כבר ראית בכל מיני תמונות מהעבר. זה קורה לאנשים, זה פשוט דבר, מציאות שהיא קורית. לפני שנייה, שיחקנו במזח. זה היה מטורף. רואים את יש את הסצנה הזאת. היינו יומיים לפני זה, היינו בהקרנה, וראינו איך, אני זוכר מה סצנה שיש, לא משנה. כן, שהאזעקות, ואנשים עולים לאוטו, ונוסעים לחזית, ונפרדים כן, וזה סרט. זה מה שאני אומר. אבל זה מה שהיה. ונפרדים מהאהובות שלהם, ומהאהובים בארון שלהם, ופשוט... איזו סיבה עצובה לאבד ערך של סדרה שהייתה אמורה לצאת. ממש. ככה, זהו, הולך, אין שום סיבה. שהיא צריכה לצאת, אבל בסדר. אני חושב על זה. ושבועיים אחר כך... לא שבועיים, בשבועיים האלה אני בחרדות ובמחשבות, וכל אתה גם, הערכים שאתה היו טבועים בך הם ברעידת אדמה, ההומניזם שלך, אתה פתאום מתוודע לוידאוים המזעזעים, את רובם לא הייתי מסוגל לראות, אבל פתאום אני לא מכיר את עצמי גם באיזשהו מקום. פתאום אני בן אדם שמאמין תמיד בשלום, ושבצבא הייתי בכלל פציפיסט, היה לי נורא קשה לגעת בנשק, במטווחים, הייתי פשוט מוריד את הנשק, שם ידיים, ומפגש מהמפקדת שתגיד לי מתי זה נגמר, פתאום אני רוצה נקמה. וסתנתי את התחושה הזאת בגוף. אבל כולם היו בתוך התחושה הזאת איזה כמה ימים, אתה שומע כל מיני אנשים בתקשורת, שאתה מאמין שהם מאמינים
שק הערכים שלך, גם... כן, דני קושמרו דיבר שם... דני קושמרו דיבר במושגים מאוד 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 קשים. כולם בני מוות. כולם בני מוות, לשטח את עזה, כל מיני דברים כאלה שלפני זה, זה היה נחתם רק של אנשים שהם קיצוניים. זה היה לאברי גלעד, ופתאום דני קושמרו, עניינים. נגיד. אולי... בואו לא נסתבך. כי בתכלס ייקחו רק את הסינק הזה. ונגמר הסיפור. כן. ואמרתי, אני מציע לו נישואים. נסיך. זה היה... אתה זוכר את הרגע הזה ממש? שהחלטתי? כן. לא. אני זוכר את הרגע שנסעתי לאיזה חנות תכשיטים, אמרתי, אני נצטרך טבעת. 2. אני צריך טבעת, אני אז קורא. אמרו לי, ואז הוא בחנות, בסדר, למתי? זה 12 ימי עסקים. להיום, אני נוסע, זה היום היחיד שיכולתי לנסוע לשטחי כינוס. זה לעכשיו. בהלם, אבל הוא הבין את גודל השעה. הוא אמר לי, טוב, בוא תבחר את היעלום שנשים בפנים, יש מצב גדול שזה בכלל מברג, כאילו זה בורק קטן שהוא שם שם, הנה, זאת הטבעת. יש טבעת, למי שלא רואה, יש. זהו, אז כאילו לא אכפת לי, אמרתי, אני פשוט חייב בשביל לנסוע, כתבתי כזה מכתב. כמה עלה? מאלה שלי, מהשאלות עכשיו לא קשורות, כמה? לא כמו מה לא יודע, כמו שאחותי נגיד, הטבעת אירוסין שלה, עלתה נראה לי על האיסטר או כאלה, ממש... לא ככה. אני מתלבט עם... אתה יודע מה? כמה בכל זאת? כמה? לא יודע, כמה עולות טבעת אירוסים סטנדרט? לא מבינים בזה. מה אני יודע? אתה לא יודע, אני רק בשברונות לב, אחי. והוא מביא לי את זה, חיכי שם איזה שעה, עד שהוא במעבדה שלו יסיים, מביא לי את הקופסאות האלה, זה היה נראה פרחי ברמות. כזה שאתה פותח, ואז יש אור כזה, כזה, ומעומעם, והטבעת נראית כמו זה, אמרתי, בסדר, יאללה, לא היה לי זמן לעשות את זה קצת יותר, אני יודע מה, אריסטוקרטי, ונסעתי לאוטו, ונסעתי לשטח כינוס, הגעתי לשם בומים של על האיסטר, והוא כזה, והוא לא יודע כמובן שאני באתי... להציע לו נישואים. להציע לו, והוא כזה מתחיל להכיר לי, בוא תראה, זה שחר, זה דוד, זה אופק. נותן מרפקים. אנחנו סטרייטים. זה נמרוד האידיוט. כולו פה גברים. וגם איזה כמה ימים לפני זה, הוא אומר לי, תשמע, כשאני חוזר, אנחנו עוברים למושב, אנחנו מביאים ילד, הוא התחיל לדבר, ואז אמר לה, בוא, נעשו לו שם שטיפת מוח, כל החבר'ה, כי זה, הוא הרי, כל החבר'ה שאיתו שם, הם חבר'ה כבר עם ילדים, אתה יודע, זה בדיחות נודים, זה כל זה, והוא התמסר. הוא מאוד סטגלטן. ועכשיו אנחנו מסתובבים, הכניסו אותי לתוך המפקדה, ואני רואה שכל החבר'ה שם דתיים גם. וואו, מתי אני קורא? עם ציציות, עניינים וזה, ומתים עליו, וכאילו, והכל טוב. אמרתי, טוב, אני לא אעשה את זה לאדם, לא יודע, כאילו, אם עכשיו... וגם אתה רוצה שזה יהיה אישי, זה יהיה פרטי. אמרתי לו, בוא נמצא איזה אזור כזה לבד, שנינו רק. הוא אמר, בסדר, בוא, לקח אותי... לקח אותי לאיזה טנק, העלה אותי לאיזה טנק, אז אני רואה דגל ישראל, מתנפנף שם, ברקע בומים של תותחנים, כאילו פסיכים, בחיים שלי לא שמעתי בומים כאלה, זה לא כיפת ברזל, זה לידך, אתה בטוח שמפציצים אותך, אתה מרגיש את זה בכל נעים, ואז אנחנו מתיישבים כזה, מדברים, אני מוציא כזה את המכתב, אני מתחיל מכתב? לא סיפרת שהיה מכתב? לא, אמרתי, לא, אני כתבתי כזה מכתב. תקריא את המכתב. וואי, אין לי אותו פה. הוא בקובץ וורד על המחשב. הלך. כן, אני כזה מקריא אותו, מגיע לסוף, אני לא זוכר מה כתוב שם, אבל מה שקרה, ואז, כזה המון דברים נורא נורא יפים, הוא היה מאוד מחוייך כזה, הוא אוהב... וואי, מרגש. לא, מדבר אליי, המילים האלה. כי הוא מעריך רגעים כאלה, תמיר. ואז
וגם ישבנו, אז כזה גם לא, היה לא נוח, אז זה לא היה נוח לכרוע ברך, אז פשוט התיישבתי ככה, בזה. תנסה לי. כן, ואז אמרתי, נופל על הטנק. הניסוח היה כמו משהו, לכן תמיר שלי, ואז אני לא מספיק להמשיך, ואז עושה שיט. יואו. ואני אומר כזה, מה? אני כזה, אמרתי לו, מה? כאילו, מה, הוא הולך להגיד לי, כאילו, אני מבין לאן זה וואלה, הולך. כזה, וואלה, לא מתאים, אחי? הוא גם עם טבעת. זה מה שאני חושב. לא. רגע. הוא אומר לי, קדמת אותי. יואו. אמר לי, אבל רציתי אני, נו, ואז אני מוציא את הטבעת. יא בן זונה, כן, זו, יאללה, יואו, זין. וואלה, יפה, נחמד, תביא רגע, נשים. והוא אומר לי, מה הוא אומר לי בסוף? הוא אומר לי, טוב, אבל גם לי מגיע לעשות לך. הוא עשה? עוד לא. לא, זה כבר לא יקרה, אני עוד אתקן לא. אותך פה חגיגית. לא יציע לך ניסויים בחיים. ואז הוא אומר לי, איך אנחנו אומרים עכשיו לחבר'ה למטה, איך אנחנו אומרים להם, ואז אמרתי לו, בסדר, אז אל תגיד להם, אנחנו יורדים למטה, והוא הוא שם את הטבעת, אבל בכיס, וכזה, ואנחנו עומדים שם מולם, ואני, אתה יודע, ככה הייתה מולם. כל הדתי, מבין. ואז אמרתי, טוב, יאללה, כי הם היו מה זה מקסים, אמרתי, טוב, אני אגיד, אמרתי להם, התארסנו עכשיו. שימו! וואו! כאילו כולם שמעו. ואז התחילו לשיר בגן עדן, מקדם. די, חמודים. כזה זה. וואי, רגע מרגש ממש. זה ממש כי זה גם מרגש. דתיים, זה מרגש כן, יש ובצבא. משהו וזה. מצולם, טלפון, מישהו צילם, סטורי, משהו? שם, ברור שיש, מה. כן, יש איזו וואו, תמונה של וואו. שנינו ככה, שלי עם קסדה. יואו, תשמע, קסדה ג' הצעה יפה. כן, ואז העליתי סטורי, לא סטורי, העליתי איזו תמונה למחרת, וזה היה כזה מרגש, תגובות וזה, ואז הוא סיפר לי שהגיע אליו איזה בחור מתנחל כזה, עם פייס, הכל, אומר לו... פייס זה... פאות. פאות. אומר לו, תשמע, סיפרתי לה שיש פה איזה מישהו אני יודע מה זה בפלוגה, משהו, לא יודע. אני לא מבין מה זה פלוגה, מה זה אוגדה, מה זה חטאת, אין לי מושג. הוא היה מ"פ, דווקא הוא יש לו את אומר הידע. לו- תגיד מה שאתה רוצה, אני אבין. אמר לו, תשמע, אשתי אמרה לי, אתה הולך עכשיו לחפש את הבחור הזה, ואתה הולך לתת לו חיבוק, ומזל טוב ממני ומכל 7 ילדים שלי, אני יודע מה. זה היה נורא מרגש. מה זה, סיפור מדהים. כן, כן, כן. וכן, וגם נסעתי אליהם עוד כמה פעמים אחר כך, קצת יותר נרגע. אחרי זה גם עוד כמה חבר'ה שם התחתנו, אז גם הלכנו יחד לחתונות שם. ממש כיף, מרגש. אז זאת הייתה הצעה. אני חושב שזה הרגע הכי מרגש לנו. ועוד לא התחתנו, עברה כבר שנה. באתי להגיד, יש תאריך, משהו, יש לא, דיבור? כי הוא חזר ישר ללימודים, הוא צריך לימודים, הנדסת חשמל, תקשיב, זה לא משחק. זה לא לימודי משחק. זה קשה וזה גם זרם חזק, זה לא להייטק. זה משהו, אתה יודע, זה להנדס בניינים, כאילו חשמל של בניינים. אז הוא צריך גם לסיים את הלימודים. גם עכשיו הוא התחיל לעבוד במשרת סטודנט בזה. אז אנחנו צריכים עוד לחכות, זה קצת מביך שכזה. יאללה, תקחו לכם כמה 4 נשאר לו? שנים. כמה נשאר לו? ללימודים. כן, כי הוא כאילו עשה מילואים, ואז בטח חזר, ובלגני. לא, אז הוא חזר, עשה סמסטר, ואז עוד פעם הקפיצו אותו, עוד סבב, אז עוד פעם עוד סמסטר נדחה. אז יש לו עוד איזה שנה. מה שאנשי המילואים עושים? היית בזוגיות עם נשים לפני זה? גיל 14 נחשב? גיל 14? גיל 14 ככה בת נחשב. זוג? כמה זמן? 4 חודשים. היית וואלה. מאוהב בה? מאוד, כן. לא. אהבתי אותה מאוד. אבל אהבה שלי של ילדים כזאת. מתי הבנת ברור. אז שזה גברים ולא נשים? תשמע, היום אני קצת יותר... יש לי... ההתבוננות שלי בזה היא קצת אחרת, ואני חושב שיש מה זאת ספקטרום. אומרת? שיש ספקטרום. נכון, אני חושב, יש סטרייטים מוחלטים, יש כאלה שהם רק גברים, ויש כאלה ש... אז אתה יודע בספקטרום כן, אני חושב... יש פה אני ופה, מאמין- כן, אתה יודע, איפה אתה אתה? רץ, והולך ביניהם. אני מאמין שכאילו, שלא סתם אני בזוגיות עם תמיר, כי זה ככל הנראה זאת המשיכה, וזה משהו שהבנתי בגיל נורא נורא צעיר. אני חושב שמה שעשה לי את זה קצת דרמטי בתור ילד, זה שלא היה לי נרטיב לזה. לא היה לי כל כך למי להסתכל,
כי בתור ילדים אנחנו גדלים לקטנטנות, גדלתי לקטנטנות, שזה בן ובת, וסרטי דיסני, שזה נסיך ונסיכה, ובתור ילד דתי אז גם, אתה יודע, גיבורי התנ"ך, דוד המלך, ווואלה, נתן עבודה. כן, נתן עבודה. ואברהם ושרה וכל זה, וההורים שלי, ומסביבי אין זוגות גברים. אבל יש מה שדוד ויונתן היו קצת... היו נגיעות, בוא נגיד. רגע, שאתה אומר שמנעד, שהיום אתה מבין שזה יותר ספקטרום מסוים. היית מגיל 14, נגיד עד עכשיו, ראית נגיד בחורות שאמרת, כאילו, שחשבת אם אתה נמשך, או התחלת לטעות עם עצמך? תשמע, זה הרבה מזה, זה לא רק משיכה, זה גם אהבה, זה גם רגש נורא חזק, זה גם לראות עתיד משותף, זה משהו הרבה יותר מורכב מסתם משיכה, זה פשוט מילה נורא נורא גדולה נראה לי. למה? או שהיא קטנה, אתה יודע. יודע מה, כן, יש מצב שהיא קטנה, כי אני חושב שיש בזה עוד מרכיבים, ולא סתם אנחנו, איך הגעתי, אתה יודע, עוד לא הגעתי למסקנה, עוד אין לי באמת איזושהי תובנה, אבל כשאני פתאום יוצא לי לראות כל מיני אנשים שגם עם בנים, גם עם בנות. זהו, אתה אומר שלא היה לך נרטיב כילד, איזה מישהו להגיד, זה ככה, וזה כאילו הסתכלות של... כן, אני חושב שצריך... היום יש את הקולות האלה. והיום יש את זה. יש את זה גם בטלוויזיה. כן, ואני חושב שיש את זה, ואני חושב ואני פשוט ידעתי שאצלי, אני בספקטרום, שזה באזור שהוא יותר... שהוא מתאהב באופן אמוציונלי ורגשי וגם הורמונלי בגברים. אבל זה שלא היה לך נרטיב כזה, לא הלחיץ אותך? אני אגיד לך, בתור ילד... אתה מרגיש מוזר, הרי אם אתה לא מכיר. בתור ילד זה גם מלחיץ, אבל זה מלחיץ, זה לא היה אצלי ברמה הרסנית. זאת אומרת, שזה לא גרם, שבאיזשהו שלב אמרתי, יו, איזה זין שאני ככה, איזה באס, בסדר, זה מי שאני, ושכל העולם כאילו... יכול להיות שעדיף להבין את זה בגיל כזה, מאשר בגיל מאוחר? יכול להיות? כן, בטח, אבל גם קשור להורים שלי, ההורים שלי הם אנשים מדהימים ש... איזה כיף, איזה חשוב. כן, ההורים שלי הם אנשים כאלה... הם לא היו אישו בשבילך בנושא הזה. לא, מה זאת אומרת הם לא היו אישו? הם לא הכירו את זה. אבל הם נורא אוהבים את הילדים שלהם, ואגב, זה גם קצת סבא וסבתא שלי ככה, שהאהבה שלהם, בלי תנאי, זה משהו שהוא הרבה יותר חזק ממוסכמות. יפה, זה חשוב. זה חשוב, כן. ושאגב, למה זה לא ככה כל הזמן? שגם הדת שיחקה מקום מאוד מאוד חזק בחיים שלי, גם מהצד של סבא וסבתא שלי, לא, אתה מבית דתי. אנשים מאוד אמוניים גם. לא, בגלל זה כאילו זה מפתיע אותי שככה... למה אנשים לוקחים את הדת ושמים את זה לפני הרגשות הבסיסיים בין בני אדם אחרים? אני לא מבין את זה. אני חושב שיש לזה המון, יש פה עניינים, זה משהו אנתרופולוגי ככל הנראה, זה משהו... אוונגליסטי. אני חושב סליחה שהשתמשתי במילה מגעילה, אבל כאילו, אתה יודע, זה משהו שזה חקר של תרבות מסוימת של אנשים. לא, זה מעל זה, יש כאלה שרואים את הדת מעל הדבר, מעל התא המשפחתי שלו. כן, והתרבות... אני לא אוהב את האנשים האלה, אני יכול להגיד את זה? אתה יכול להגיד את זה. זה מפריע לי. פשוט חושב שזה יותר מורכב כי זה לא חכם, כשאתה נותן לעקרונות, להנחות אותך, לפני שיפוט דעת ספציפי של מקרה, זה אומר שאין בך את היכולת להפעיל את המוח. אחי, אני איתך, אבל אתה לא יכול להסתכל על אנשים כאלה ולשפוט אותם, אתה מבין? אני יכול. הורים שגדלו בבית חרדי מגיל מאוד קטן, אגב, זה גם לא רק חרדי, זה גם חילוני. לא רק, כדוגמה, גם הצד השני, נכון. יש המון סיפורים של המופע גם הצד השני. הם גדלים בצורה מסוימת, אתה יודע, לבוא ולשפוט אותם על זה, בסוף זה לא שם בכוונה, זה משהו שם, סליחה שאני כאילו נותן את הקול השני, אני כן רוצה אנשים שלא תקבלו, אבל מאוד קשה לשפוט אנשים, כי זה כמו אמא שלי, לא תשתנה, אז מתי כן שופטים בן אדם? כי תמיד אפשר להגיד, כן, אבל הוא גדל לזה, ברור, אז בוא נשים על זה את המילה שנבחר, זה לא משנה. כן, גם לפעמים מותר לשפוט, ואני יכול גם לחזור בי אם ישכנעו אותי אחרת, או כל דבר. זה הרבה יותר גדול אתה מבין, ברור זה יותר גדול, אבל בסוף אתה בן אדם, אתה בן אדם, אוקיי? אתה חי תקופה מסוימת, שנים מסוימות, תגיע למסקנות. זה מעל זה, אחי. הרי העולם הזה, בעיניים שלי, הוא קודם כל תקשורת בין בני האדם. אם אתה, זה בעייתי לא להיות טוב בזה, זה חשוב, כי אתה חי עם אנשים כל הזמן.
כן, אבל אתה חי גם עם אנשים שלא חווים לפעמים את הדבר הזה, ואז שזה נכנס לחיים, זה משהו מאוד מאוד זר להם, אחי. לקהילה, לסביבה שלהם, אתה מבין? יש אנשים אז אל טוב, למה לשנוא? למה, או אלה לפעול כנגד... זה משהו אחר, לשנוא זה מילה כן. אבל לא לקבל זה, אני יכול להבין כמה זה קשה. שבאים כמו, אז אמר שדוגמה, אבל כאילו אתמול, מה שהיה באמסטרדם, אני מבין שזה 1,000 אלפי הבדלות וזה, אבל אני נסרט לי המוח מזה שאנשים... רגע, בשעת פודקאסט זו, אתמול היה האירוע באמסטרדם. אני חושבת שאני אומר אמסטרדם, יבינו מה היה. הפוגרום ביהודי מכבי תל אביב. בוא נעשה רגע סדר. כן. לא, להתחיל, אתה מבין, בחול, להתחיל להכות ולרדוף ולהשפיל אלף ואחת דברים שהיו שם, באנשים שאתם לא מכירים בשם משהו מסוים, זה המשך חריף ואגרסיבי של זה. אתה מבין? אבל שאתה לא יכול להשוות. לא, אמרתי, 1,000 אלפי הבדלות, קודם כל. השיטתיות וההסכמה הרחבה של השנאה שהיו בקרב הפורעים האלה. מה זה? פשוט... למה אין לך חיים? למה אין להם חיים? זה מה שאני תמיד אומר. למה אין לכם חיים? תלכו, תשבו, תשנו, תשתו משהו. תעשו פודקאסט, מה אתם הולכים מרביצים ליהודים? לא, גם המילה פוגרום, חשבתי שאנחנו לא נשמע את המילה הזאת שוב בהווה, בעולם המודרני, וזה מכה בנו, ההיסטוריה חוזרת על עצמה, אתה מבין? אז אם אתה שואל את אבא שלי לא היה מופתע. אין על הווטרינר. אבא שלי הווטרינר, ישר ב6:30 הוא אמר, זה הסחה. אבל זה נכון. כאילו, אני לא מבין איך הבן אדם הזה לא בשב"כ, כאילו, הוא יהיה האיפכא מסתברא, הוא יהיה האיפכא מסתברא שלהם. זו התפתחות שקרתה להרבה, יש באמת לא מעט אנשים שידעו כל הזמן שזה עתיד לבוא, ושהאסלאם והתגובות שלו והחרפה, ושוב זה יבוא אלינו, וכולם רגועים, כי אתה רוצה להאמין בטוב האדם. אני חושב שהיה ביניכם עכשיו שיח מאוד מעניין, שאני מאוד אוהב שיח כזה, בין אנשים שמאוד שופטים את הרדיקליות, באנשים שלא מקבלים את נקרא לזה, את הציבור הלהט"בי, לעומת אנשים שמנסים לנסות רגע להיכנס לנעליים שלהם, ולהבין איך נסיבות החיים שלהם גרמו להם לא לקבל את זה. אני חושב שזה דיון מאוד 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 חשוב, ובעיניי אם אתם שואלים אותי, אני כמובן חושב שדווקא בגלל המקום שבו גדלתי, שאהב אותי ללא תנאי, מדהים. ושם בצד רגע את המוסכמות, באים לעצור אותי. אני חושב שזה דיון מאוד מאוד חשוב בשביל לעזור לאנשים לקבל את הילדים שלהם, בשביל לעזור לאנשים שמרגישים זרים בסביבה שבה הם חיים, להרגיש קצת יותר טוב עם עצמם. אני חושב שאנחנו חיים בעידן שיש בו נרטיב הרבה הרבה יותר רחב, יש לך הרבה יותר ממה שהיה לי בתור ילד, כאילו הרבה יותר אנשים להסתכל עליהם, יש לך פה... אבל באותה מידה אתה גם נחשף יותר לאלימות, כי פעם לא הייתה, אני חושב שאומרים שיש יותר אלימות היום, וזה אני לא יודע אם זה נכון, כי פשוט אתה נחשף לזה יותר, כי זהו, כי יש תקשורת. אבל אתה מערבב פה משהו, אלימות לא נראה לי, זה קשור, אתה מבין? לנושא של הדבר הזה. לא, אבל נניח מקרים שבהם, אם דיברנו על להט"ב, שמקבלים פגיעה ברחוב מאיזה מישהו שאו לב בהם, או אלימות פיזית, אז עכשיו זה כותרת, אז גם פעם זה היה, פשוט לא כותרת. וזה נראה כאילו... אנחנו מאבדים את זה כחברה, אבל לא, תמיד היינו עבודים. אתה מבין מה אני אומר? מה זה מאבדים? אתה יודע, מאבדים את זה כחברה. אני חושב שהחברה בישראל היא חברה מדהימה ונפלאה ונהדרת, ראה ערך את כמות האנשים שקמו... חשבתי ככה עד לפני 3 שנים. ואני חולש, אני באמת, וואלה, אני מתבייס קצת. תשמע, לא, אני גם בן אדם אופטימי, אני אוהב אנשים, אני מת על אנשים. אני מודה לאלוהים על זה, שאני אוהב את הבני אדם שסביבי, ובכללי בני אדם, ואני קודם כל, כאילו... הייתה לי איזו מורה שאמרה פעם, שמבחן מתחיל ב100 והוא לאט לאט יורד. ויש כאלה שמתחיל ב0 ועולה, אתה מבין? אז אני, הבן אדם שמולי, הוא 100, אחרי זה נראה מה... וככה גם תפסתי את הסביבה בארץ, אבל... מעניין. אבל אני... מ-0 ל-100 ו-100 ל-0. אני רואה עכשיו... זה ממש סוג של פרדיגמה. זהו, זה איך אתה מתחיל. של הסתכלות על המציאות, זה ממש קודם כל הדשה. בן אדם הוא גבוה. זה ממש, כן. תאכזב אותי, אני אלמד עליך משהו. תעשה זה, תשקר לי, אני אלמד עליך משהו. ואתה לא מתחיל שקרן, ואז אתה מוכיח לי שאני יכול לסמוך עליך. קודם אני סומך עליך. אני חושב ששתי הגישות הן מאוד מאוד חשובות, ואני חושב שבכללי חשוב במערב,
שיהיה מקום גם לאנשים שההסתכלות שלהם היא מ-0 ל-100, וההסתכלות שלהם היא מ-100 אין ל-0. מנוס שיהיו כמה הסתכלויות נכון, כאלה. נכון. פשוט... אני ברמה האישית שלי, בגלל שהתבגרתי גם בתוך הציבור הלהט"בי המהמם שיש בישראל, שהוא בעיניי הרבה יותר מהמם מרוב הקהילות הלהט"ביות בעולם. אתה מכיר? אני תמיד, זה נושא שבחיים לא נתקלתי בו. מה, איזה, נגיד, איזה תראה את ציבור להט"בי? תראה את Queers for Palestine, ותראה את כל האנשים הפרוגרסיביים, שפשוט מתעלמים מהמציאות, מעוותים אותה, ידע ואינפורמציה לא מעניין אותם, מעניין אותם רק מי חלש, ולא מעניין אותם... יפה. נכון, ההקשר, הקונטקסט. הוא לא קיים. אין עניין, מעניין רק מי חלש. ועכשיו נגיד, זה הכי אלים. וואי, יפה אמרת, זה הכי אלים. אחד מהאיגודים הלהט"בים בארץ, הוא מוקצה עכשיו בעולם, בקרב האיגוד הלהט"בי שמעתי משהו כזה. הגדול, לא זוכר, איך קוראים לו? הגדול. והסיבה, כי הם פרוגרסיביים שלא לומדים מההיסטוריה, פרוגרסיביים רדיקליים, סליחה. זה התנועה הפרוגרסיבית הרדיקלית יותר, וזה נורא והיום בעיניי, ואני מסתכל ספציפית על הציבור הלהט"בי בישראל, ואני רואה את כמות האנשים הלהט"בים בכל מיני תפקידי מפתח בחברה הישראלית, ואני אומר, וואלה, אין עלינו. היום להיות להט"ב באיטליה, זה הרבה יותר גרוע מלהיות להט"ב בישראל. שם עכשיו העבירו כמויות של חוקים נגד להט"ב, זאת אומרת שאתה לא יכול לאמץ בשום צורה, ואתה גם לא יכול לעשות פונדקאות, בטח לא בתוך המדינה, אבל גם לא מחוץ למדינה. זה הזוי, וואו. שאירופה אתה לא יכול, כן, אתה חושב אם אתה שאתה- רוצה, אירופה אם הולכת אתה אחורה, רוצה, כן. אם אתה רוצה להביא ילד 2024, איך זה ככה? בפונדקאות, אנחנו הזוי. דתיים, אני מבין, עוד מילא, עזוב שזה צריך לדעתי להשתנות, אבל יש פה דת, אז אני מבין את הקשיים שיש לקהילה הלהט"בית, אבל איך זה ככה בעולם ב-2024, תשמע, למה זה כבר לא סבבה? אני בכללי למה זה לא מרגיש סבבה להיות שהעולם הומו? אני לא אחורה. פרופסור, מה זה? אתה מבין? אני לא פרופסור, אני לא יודע להגיד את זה, וואי, השיחה הזאת הלכה לאזורים מאוד עמוקים. אנחנו אוהבים, אנחנו אוהבים. אתם אוהבים. לא, מעניין. יופי, כן. חשוב. מה שקורה, קורה. כן, אבל לא, כי פשוט, אני פשוט תמיד מרגיש כאילו, אני לא יכול לדבר על דברים שאני לא מומחה בהם, שאני לא אקספרט בהם, שאני רק קורא כן, איזשהו אני גם- מאמר בהארץ, או בידיעות, או אני יודע מה איפה, ועל לא, פי זה, אז בוא נדבר על אני קנדי יודע. קראש. בוא אני אגיד לך כמה דברים על קנדי קראש. תקשיב לי טוב. כן, דקרש. קודם כל, תחפש את החמישיות. אוקיי? אל השיש- תפעל ישר לשלישייה, זה כי היא 2 מפתה אותך. ו2, ואז חכה, ואחד חכה, באמצע, קנדי קראש ואז יש בחיים, לך, אתה יודע את זה? יש לך מולטי קולור. כן, אבל אנשים לא עושים את זה. מה קורה? זה גם על העולם. הקנדי קראש הוא משל על העולם. אוקיי. אוקיי? כי אנשים ממהרים. אוקיי? הם פזיזים כלפי הזדמנויות שיש. רק אבל אנשים שהם לפעמים תמתין עם ADHD ההזדמנות, כבד, היא תגדל. רק אנשים שהם ADHD כבד בעיניי. כמו הקנדי קראש. נכון, זה קשה, אבל הפסקתי עם הקנדי קראש, נגמלתי. אתה נגמל מהרבה דברים. כן, אני נכון. באמת נגמל, אני מאוד יפה. מבסוט כל על הכבוד. עצמי. תגיד, איך הייתה בתקופה. החוויה שלך בלימודי משחק? היה לי מדהים בלימודי משחק. כן? האמת שנהניתי מאוד, אבל זה הרבה עניין של מזל, זה תלוי כיתה שאתה נופל עליה. בעיניים שלי, עכשיו אני אגיד שמות, וזה, פשוט היו שני תלמידים שהם היו מפתח, לדעתי, בדבר הזה. אחד, טל גרושקה, שהוא... מדהים. הוא הציב- לב, הוא הוא איש לב. הציב, זה לא קשור, יש לו הכל, מחמאות עד אינסוף, זה לא על זה. אבל אני... הוא הציב איזה רף עבודה של כישרון מאוד גבוה. הוא היה הראשון, נגיד, התחיל כזה, תרגיל קליפ, זה לא משנה, לא ניכנס לזה, אבל אתה יודע, בהתחלה, מה עושים כשאתה נכנס לאיזו מסגרת חדשה, ועוד בטח שזה אומרים, יורם לוי, שאתם מרפיקים, תחרות וזה, אתה מסתכל קצת ימינה שמאלה, מה הרמה פה, מה פה, איפה אני, אתה רוצה להבין מה בדיוק. הוא בא, נתן תרגיל בן זונה. דבר ראשון שהוא עשה, זה תרגיל ברמה, השקיע, עשה דברים, אתה אומר, אוקיי, זאת הרמה. הוא הרים אתה את מבין? הרף, אחי. זהו, הוא קבע הרים, את הרף. הוא קבע את הוא הרף. קבע. הוא לא הסתכל ימינה, הוא קבע שזה פה, אוקיי? אז זה היה דבר אחד. במקביל אליו, היה בן זבלודובסקי, שמה שהוא עשה, זה להגיד, כולנו פה חברים, ואנחנו אחד בשביל השני, והוא התנדב, הוא עזר, ומה אתה צריך, מה זה, אני אעזור לך. הוא פתאום, הוא ידע שאני צריך חדר באיזה שעה מסוימת, שזה הכי קשה, וואי, זה הכי חדרים וזה מתאים לו עניינים. בעולם, בא, אחי. רושם אותי, רושם אנשים, ידע שהוא זה, עשה יומן כיתתי לכל הכיתה, במקום שכל אחד יהיה לו את שלו, מתי הוא, מתי זה, כולם ידעו איפה כל אחד, ואז ידעת למי אתה יכול לפנות, למי לא, באיזה שעות, הוא עשה סדר, הוא דאג שכולנו נהיה ביחד, בקלחת הזאת, מגויסים לאותה מטרה, והוא עשה ויתורים, ואז ברגע שהוא עושה ויתור, אני לא אעשה ויתור, ברגע שאני עושה ויתור, היא לא תעשה ויתור, מדהים. היא זה, אחד בא בשביל השני, ואז היינו כיתה עם רף מאוד גבוה,
וחברים מאוד טובים, אתה מבין? זה עשה הכל, ואז היכולת לדעת לפרגן ולהרים ולתת, היינו נותנים נגיד שאומרים, מישהו עושה תרגיל ולתת ביקורת, אנשים נותנים ביקורת בונה ונותנים. מדהים. לא כזה סתם, לא כזה ככה, אהבתי, אני חושב, תקשיב, מאוד אהבתי שככה וככה וככה, זה מאוד ספציפי, שזה וזה, אני חושב שאתה יכול פה יותר זה, פה, אתם הייתם כיתה מעצימה. מאוד, אחי. שזה לא מובן מאליו. מאוד. זה לא מובן מאליו. עכשיו, ובזכות גם זה מן אתם הסתם גם שהיו הגעתם אינטריגות. להישגים מאוד גבוהים. נכון, היינו כיתה מעולה בעיניים שלי, וכן, גם ברור שהיו אינטריגות והיו דברים, כמו שאתה אמרת, מצד אחד יש לך את טל גרושקה, ומצד שני יש לך את בן זבלודובסקי. מה נגיד בן זבלודובסקי היה אומר, מצד אחד יש לי את טל גרושקה, ומצד שני יש לי דור אדמוני? מה אומר עליי? כן. וואי, זו שאלה טובה. מה הפונקציה שלך בכוח? אני חושב, יש לי תשובה לזה. מאוד, לא יודע, זה מוזר להעיד על עצמי, אבל אני יודע שגם אמרו לי את זה ודיברו. לימדתי את הכיתה להקליל, ולדעת לקבל ביקורת, ושזה לא סוף העולם. שזה מעלה ענקית שלך, אחי. שהכל טוב, אני מודה על זה לאלוהים, שראו אותי גם שנכנסים בי מורים, או דברים פה וזה וכאלה, ובסדר, צחוקים, וגם אחרי זה יכול להסתלבט עם המורה על זה וזה, ואני מיישם פשוט לפעם הבאה, הכל טוב. אני הייתי מקליט ביקורת, ולא נגמר ממנה, כי ביורם לוינשטיין אתה לא ישן, אתה עובד המון זמן, אתה פה, אתה נותן הכל, זה הלב שלך שם, זה הזדמנות, וגם יש איזו תחרות, ובשנה א' אתה מפחד להיות מנופה, וכל מיני דברים כאלה, ואז אתה מקבל ביקורת, מה זה היה? לא הבנתי מה אתה רוצה פה, לא הבנתי מה, ואז אתה נגמר, אתה נכבה. אז אני הייתי פשוט לוקח את הרגע שזה רגע מתעלה, ואוקיי, מה זה היה? למה לא הבינו מה עשיתי? והייתי מקשיב, מקליט גם. אחרי זה כותב לעצמי, לא הבינו למה אני זה, לא הבינו למה אני פה, הולך זה, ואז צחוקים, הכל טוב, אני בהפסקה חי, ואנשים התחילו להגיב ככה, גם לביקורות, וזה היה משמעותי, כי הכיתה השתפרה. זה חשוב, זה. לא, גם בית ספר למשחק זה, אתם יודעים, אני לא הייתי, אבל זה קשוח של החיים ותחרות וזה, ואני כאילו רואה אותך, אתה יודע, חייתי איתך בשנה האחרונה שלך, ואתה יודע, אתה מדבר עם אנשים בבית ספר למשחק, ואומרים לך, זה חוויה קשה, אתה יודע, אנשים שאנחנו מכירים, ואתה הראת לי שזו בחירה. זו בחירה. זו בחירה קשה, זו בחירה... אבל זה גם תלוי, כי היה לי מזל, היה לי מזל גדול. כן, אבל גם בכיתה שלך אנשים שחוו את זה אחרת. ואתה בחרת להסתכל על איך אני חווה את זה בצורה הרבה יותר בריאה, ואתה בחרת להסתכל על זה אופטימי, וזה המון... ואני אומר לך, ראו את זה, אחרי הייתי הולך אתה גם... עכשיו, בלי קשר, הייתי הולך להצגות ביורם, אני אוהב תיאטרון וזה, יותר מחזות זמר מגיל קטן, והייתי מגיע איתך להצגות, וגם להצגות בחוץ, אתה יודע, במקומות, לא רוצה להגיד שמות, אבל שהם לא בקלסי, לקאמרי, תגיד. כן, תגיד, כן. תקשיב, יורם, הייתי כאילו יוצא עם דמעות, עם בכי, עם השראה, והצגות אחרות בתעשייה, חזקות. אמירה שלילית, אז לא בקלסי, לא הקאמרי. זה לא נוגע, בזה צריך להגיד, כיתה שלכם כאילו השפיעה עליי, גם הייתי אומר להם, הייתי תופס אותם בחוץ. כן, היה לו חשוב גם להגיד. אתם לא רק עשיתם פה הצגה, נגעתם לי בבפנים. מדהים. היה לי חשוב גם, אתה יודע, אני יודע כמה הם עובדים קשה. חשוב גם להגיד את הדברים הטובים, ובאמת... נסיך. גם היו הצגות גרועות, אגב, הכל יש. אבל בסדר, הכל טוב, אתה מבין? יאללה, הצגה גרועה. אני זוכר הצגה, שאני לא אגיד את השם שלה, ולא יודע, הייתה הצגה שלא היה לי נעים לעלות, ולא הרגשתי, לא מרוצה לא מהתפקיד שלי, ולא מההצגה עצמה, והיה לי הרבה דברים להגיד. ואז אתה נכנס אתה מבין, פה זה מקום שאמרתי לעצמי, וואי, מעניין אם האנשים אחרים במצב הזה נכנסים לחרדה. אם זה משהו שמביא אותם ללחץ הזה, מערב לערב, אתה מתחיל להגיע וואי, עכשיו רואים אותי, וזה, אני גרוע, אני לא טוב, אני לא מביא את מה שאני רוצה, וזה, פשוט אמרתי לעצמי, הצגה גרוע, אני גרוע, יאללה, בוא נעלה עוד ערב. אתה מבין? כאילו לשחרר את זה, לא יודע, לדפדף את הדבר הזה, אין מה לעשות. הלימודים בבית ספר למשחק זה ממש איזשהו מין קפסולה, מאוד מאוד דחוסה ומרוכזת של החיים במקצוע הזה. זה בדיוק מה שזה. ובעוצמה, בווליום יותר מדי גבוה לפעמים. נכון, זה קשוח. לא, אני גם, כל מי שקשוחים לו הלימודים, אני מבין, יש המון דברים מאוד קשים, אתה מקבל ביקורת גם מאוד אישית עליך, לא על איך שאתה משחק. אבל אני חושב שלא סתם הבית ספר של יורם, זה בית ספר שהוא קורס טייס, הוא באמת, הוא מוציא מתוכו הרבה אנשים שהופכים להיות סוסי עבודה, שמבינים את המקצוע, שמבינים את מה המקצוע דורש ממך, במיוחד במקצוע שיש יש לך המון שחקנים, המון שחקנים, ותפקיד אחד.
זאת אומרת שעל כל תפקיד בכל תיאטרון ובכל סרט או סדרה, יש לך המונים של שחקנים שהם מתמודדים על אותו תפקיד, ויורם, ספציפית, הבית ספר ממש עוזר לך לממש את הפוטנציאל שלך בכל טקסט שאתה נתקל בו. נכון. ככה אני רואה את זה. מה הדמות שהכי נהנית לעשות? ביורם או בעולם. בעולם? אני אוהב שהוא מקדיש מחשבה באמת. וואי, אני אגיד לך. בפסטיגל הייתי... וואי, הפסטיגל היה מה זה כיף. אתה שאף פעם לא הייתי בפסטיגל? אחי, אני חולה פסטיגל. לא השתתפתי. לא הייתי. אני גם לא הייתי, בתור ילד. מה זאת אומרת? לא הלכת? לא הלכת רגע, לפסטיגלים? לא היית בפסטיגל, ואת הופעת בפסטיגל, איזה בן זונה, תשמע. תשמע, איזה אתה... ניצחון. מה איזה זה? ניצחון. העולם הזה קטן עליך. תשמע, אני אומר לך, מכיר אותך. תפסיק. הייתי חולה פסטיגלים, אחי. הייתי חולה פסטיגלים. הם היו מתאמנים אצלי במתנס. בדני. אז לא. כן. היה שנה אחת שהם התאמנו, איזה מילה לא התאמנו, נכון. כאילו. עשו אימונים. המתעמלים? אחי, מייקל לואיס חנה לי בחניה מתחת לבית מתנס. איזה מייקל לואיס זה? אחי, מייקל לואיס הייתי בא בטלפון. היה לו רכב אחי, גדול? היינו ילדים ציקים על החלון, והיינו מחכים זה היה בתקופה של השיר שלנו. אז חצי קסטה בפסטיגל, רן דנקר, לינה בקייר, אמרתי נכון אתה בקייר? לא יודע. יהודה לוי תמיד היה, לא משנה, והיינו מחכים להם בחוץ, והבטחה, ופעם רץ לי רן דנקר, ועצרו אותי, זה שתי מאבטחים, אחי. קיצר, כן, אז אחלה פסטיגלים. אחלה פסטיגלים. אבל אני חושב שהדמות שהכי נהניתי לעשות הייתה סדרה, סיטקום, שקראו לו מריו, ששחקתי שם דמות שקראו לה ערן, שהוא כזה היה ילד טמבל. איזה כיף, טמבל. ילד טמבל, כזה סטייל ג'וי, סטייל אשטון קוצ'ר בשנות ה-70 כזה. כן, שהדברים שהוא לא כן, אבל מתוך הטמבל הוא נהיה מה זה יצירתי. איזה כיף זה. כן, זה היה הדמות, וזה היה עם רועי בר נתן, ומאיה דגן, וטלי אורן, ושירה האס, מריו. ודוב נבון, זה ביסם, זה לא כל כך הצליח, זה לפני 10 שנים, משהו כזה, זה לא כל כך הצליח, אבל אני הייתי קם כל יום ב5 בבוקר לצילומים, איזה כיף. ברענן, יש עוד יום במשרד. איזה כיף. ועכשיו עשית, ביימת ויצרת סרט קצר עם אסי כהן ונועה קולר. פאקינג איי. לא פחות. רגע, מה? כן, מה אלה? טירוף. אני חושב שזה המשך של השיחה שלנו במזח באיזשהו מקום. תסביר. אז אני זוכר, אז צילמנו שם בערבה, אני חושב. נכון. וסתם, נקלענו כאילו לשיחה על אני זוכר, פחות או יותר מה אני אמרתי לך, נתת לי תחושה שאתה קצת פחות מתרגש מהמקצוע מבעבר. זהו, זה לא שאני לא מתרגש, אלא שפתאום פתאום נפלו לי כל מיני אסימונים למה אני כל כך אוהב את המקצוע הזה. רגע, זה ההפך. ואתה יודע, ואני חושב שהפעם ראשונה שנפגשתי עם המקצוע לא הייתה בגיל 13, הפעם ראשונה שנפגשתי עם המקצוע הזה הייתה בתור ילד לפני השנה, כשאמא שלי הקריאה לי סיפור. זה הפעם הראשונה. זה מקצוע שאנחנו בעצם מתאהבים בסיפורים, שאנחנו נסחפים לסיפורים, ואנחנו רואים בזה איזשהו משהו מאוד מאוד טקסי, שנותן לנו איזושהי משמעות לחיים, עובדה שאנחנו חושבים על הסיפורים האלה, אחרי שאנחנו רואים אותם במידה והם סחפו אותנו. וחשבתי באמת שהחלום שלי זה להיות שחקן, ונורא נורא נהניתי מזה, והיה לי מאוד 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 כיף לעשות את זה, אבל עם הגיל, שזה כבר לא רק המסגרת של הבית ספר, וגם המשחק ובימת הנוער, ולא רק הצבא, והבית ספר למשחק, שזה כבר לא מסגרות, אלא אתה צריך ליצור לעצמך את המסגרת, אתה אומר, זה כבר לא רק זה כבר יש פה יש עוד אזורים בתוך המקצוע הזה שמעניינים אותי, שמדגדגים לי, שאני מרגיש שאני רוצה להתמודד איתם. שזה היה ליצור? אני חושב שכן, כי זה לקח אותי לשם. הוא מת על ארט. דניאל חולה על ארט. איך אתה יודע? תן, לא, אתה מת על גאפרים, אני ראיתי את זה עליך. לא, אבל באמת, גם הקטע של איך נברא העולם הזה, כי זה לא רק המשחק או התסריט, זה גם העולם שאתה בונה. ממש, וזה גם איך כקהל אתה נסחף לתוך העולם הזה. ודבר ראשון שעשיתי זה היה בקורונה, לקחתי כל מיני סדנאות של תסריטאות, זה היה בדיוק באמצע שנה ג' שפתאום נתקענו כולם בבית, אני מבחינתי איזה כיף חופש מהלימודים,
ולקחתי המון סדנאות של תסריטאות, וכתיבה... כמה זה המון? וואו, איזה לפחות 8. וואו. זה לאורך זמן, וכל אחד איזה 3 4 חודשים. שנים. 4 שנים. זהו. 3? כן, 4 שנים, משהו כזה. כמה כסף מוציאים על זה? איך אתה תמיד הולך לכסף? מעניין. מעניין. מעניין אותי, כי אני משווה את זה לעצמי, שאני עושה סדנאות משחק וזה, ומעניין אותי על ה... אתה בסוף, לא, כי זה מקצוע... אני מוצא את הדרך לסבסד לי את זה. פעם אחת זה דרך שחם, פעם אחת זה דרך, אני יודע, עיריית תל אביב, אתה יודע, לפעמים זה גם קצת יותר יקר, אבל אתה לא חושב על הכסף, אתה חושב על ההתמקצעות, כמו שאתה לא חושב על השכר לימוד שאתה הולך ללמוד ביום. נכון, אתה הולך ועושה. אתה הולך ואתה... גם אני אתה עושה סדנאות. הכסף זה כבר לא פקטור. אז לקחתי סדנה של תסריטאות, של דרמטורגיה, של דיאלוגים, של מחזאות, היה שם, של כתיבת מסמכים כאלה ואחרים להגשות. איזו סדנה אתה הכי ממליץ? יש המון. יש את גור קורן, שעושה לאנשים שמעניין, סדנות זהו, נפלאות. גור קורן. נטלי מרקוס, אילית זקצר עשתה קורס נפלא, איה קפלן עשתה סדנה מעולה. על כולן אני ממליץ. אוקיי, מעולה. טוב לדעת. וקלטתי שיש איזושהי שפה בתסריטאות גם שאני צריך ללמוד אותה, שאני צריך להבין אותה. שיש איזשהו משלב מסוים שאני לא תמיד הבנתי בתור שחקן של יוצרים שמדברים ביניהם או שמדברים איתי, שאני לא תמיד הבנתי עד הסוף למה הם מתכוונים. ולקח לי זמן בשביל להבין את השפה הזאת. כשאומרים, כן, אבל איפה הסיפור? זה הסיפור. הדמות A קורא לה A, B ו-C, וטה. לא, אבל איפה הסיפור שלה? זה הסיפור שלה, הולכת ל-A, B ו-C. כל מיני דברים שהיום, כשהוא מתכוון למה הסיפור שלה, זה על מה זה ברמה, מה אני באה להגיד. מה המנוע התמטי של הדבר הזה. הרבה דברים ש... אתה מבין את זה, אתה משחק הרבה יותר טוב, וזה קשה להבין את זה. גם זה באיזשהו מקום, יכול מאוד להיות. והיו לי כל מיני רעיונות, כל מיני פרמיסים שכתבתי, פרמיסים זה כל מיני רעיונות לסיפורים שכתבתי, ובאיזשהו שלב תמיד, אתה יודע, אתה מגיע לך איזשהו רעיון, אתה יושב עליו איזו תקופה, פתאום ADHD שלך לוקח אותך פתאום להתעסק במשהו אחר, אתה לא מצליח לחזור אליו, ומה שקרה, זה שמבין כל הרעיונות האלה, היה לי איזשהו רעיון, התעמקתי פתאום בסיפור של ההורים שלי, של איך זוג בגיל 40, זוג דתי בגיל 40, אחרי שהוא גדל בתוך העולם הדתי, הביא ילדים לעולם הזה, חינך את הילדים שלהם, הטביעו בהם את המוסכמות ואת אורחות החיים של העולם הזה, איך פתאום בגיל 40 הם לוקחים את עצמם ואת הילדים שלהם, ויוצאים מתוך העולם הזה. וואלה. וזה פתאום נורא עניין. חזרו בשאלה ביחד? כן, כל המשפחה שלנו ביחד יצאו בשאלה. משפחה דתית? משפחה. אני הייתי בן 14. טרנספורמציה לחינוך. חרדים או דתיים? דתיים לאומיים, אבל שחיים בתוך קהילה, ולא מכירים עולם אחר. עולם אחר. וואו. ומשהו בי הרגיש איזשהו צורך רגע להתעמק בזה. וגם מה אני רוצה לספר, דרך הסיפור הזה. אסי כהן ונועה קולר הם ההורים שלך. ומה שקרה זה שהלכתי לאיזה סדנה, והתחלתי כזה לכתוב. כמה ילתה מאלה שלא מבינים שזה סתם סדנו? הלכתי לאיזה סדנה שגם זה היה פיתוח של רעיונות, זו הייתה סדנת פיתוח רעיונות, של נטלי מרקוס, ויש כל מיני תרגילים לכתיבה של סצנות, ואני סתם, אתה יודע, מתחיל לדמיין, אתה יודע, מדמיין בהתחלה את נועה קולר, לפני אסי כהן, מי באמת מעז לדמיין את אסי כהן, כאילו, כשאתה כותב, מי זה, אבל אמרתי, גם נועה קולר, אבל אמרתי לעצמי בראש, מישהו ברפרנס של אסי כהן. וכתבתי כל מיני סצנות כאלה, ופתאום הבנתי לאט לאט על מה אני כותב, חשבתי שאני מבין על מה אני כותב. כן, הם גלים את זה בדרך כלל בשלב קצת יותר מאוחר. בשלב הרבה יותר מאוחר. הבנתי שאין לי כוח לחכות עכשיו 10 שנים עד שהסדרה הזאת, זה רעיון לסדרות, עד שהסדרה הזאת תקרה, תמיד לוקח שנים עד שהדבר הזה קורה. ואמרתי, אני כל כך אוהב סרטים קצרים, ואני גם חבר באקדמיה, ואני כל שנה, אני גם יוצא לי להיות לקטור, ולראות איזה 40 סרטים כל שנה, סרטים קצרים כל שנה. אז אמרתי, יאללה, אני אנסה לכתוב סרט קצר. וניסיתי, ישבתי מול הקובץ וורד,
וזה לא קרה, משהו שם לא קרה, משהו שם לא עבד, כי אני לא אעלה אתכם בכל מיני פילוסופיות בגרוש כאלה, ומה שקרה זה כמו סיפור מקודם, 7 באוקטובר הגיע, וכמו שאמרתי מקודם, פתאום הייתה רעידת אדמה של איך שהכרתי את עצמי, ואיך שכולנו הכרנו את עצמנו. אתה מת על אסונות, אסונות עושה לך טוב. כמו הקורונה וגם זה, עזוב, אנחנו לא נדבר על זה, פחד מהמוות. זהו, יפה, עושה לך מבורך. זה לפסיכולוגית, או לפסיכיאטר. ואז הבנתי שהסיפור של ההורים שלי, הוא לא סיפור על אנשים שחשוב שהם יגלו את עצמם, אלא על הפחד מלגלות את עצמך. כמו שאני פחדתי פתאום מהדברים שפתאום, מהאדם שפתאום הרגשתי שאני נהיה, שזה כאילו פתאום בן אדם שחושב על ההישרדות שלו, ואז פתאום יכול להיות שהוא לא חושב באופן באמת קוהרנטי. תסביר. 7 באוקטובר, פתאום הייתי עסוק פתאום בלחיות. פתאום הסתובבתי ליד החלון, ופחדתי שיצלפו בי. מי חושב ככה? נכון. מי חשב ככה לפני? וזה עורר בי כל מיני, אתה יודע, כל מיני תחושות מאוד מאוד קשות על המפלצתיות הזאת, שגרמה לי להיכנס לטראומה. ורציתי שיקרה דבר מאוד מאוד רע לאנשים האלה. הדבר הכי רע, סבל, רציתי שאותם אנשים יסבלו. אף פעם לא הייתה לי תקווה או רצון שבן אדם אחר יסבול. לא קרה. כי ההיסטוריה הוכיחה לי שמידה כנגד מידה. אבל באותו רגע אני עוד לא רואה את כנגד מידה, אני רואה את הרוע בהתגלמותו, אז מבחינתי רציתי שיקרה לאנשים האלה אסון. ונורא פחדתי שמשהו אולי לך נסדק. כן. במהות שלך. כן. וזה הפחד מלהפוך להיות אדם מסוים. ונזכרתי שההורים שלי עברו את אותו דבר, ההורים שלי נורא לקח להם, הם לפחות 10 שנים חיו בתוך גוף שהוא לא שלהם, של אנשים אינדיבידואליסטים שחולמים בגדול ורוצים לחיות לייפסטייל אחר, שזה לא הלייפסטייל שלתוכו הם נולדו, גדלו ועל פיו חינכו את הילדים שלהם, הם רוצים אורח חיים אחר, והם נורא פחדו מזה, כי הם לא הכירו שום דבר שמחכה להם בצד השני, וגם זה אומר שהם הורים לא טובים גם, כי הם חינכו כי הם שיקרו לכם. כי הם שיקרו לנו. כל החיים. וברגע שהבנתי שזה לא, שאני לא כותב על כמה שחשוב לחיות על פי האמת שלך, או אני עצמי האותנטי שלך, ואני בעצם כותב על הפחד מלחיות לפי האמת שלך, ועל מה שתאבד בדרך ועל המחיר שתשלם, אז מה זה זה פרץ לך. ומה זה חגג? התחלתי לחגוג מול הקובץ וורד. וזה פתאום יצא איזשהו, פתאום משהו נפתח שם. דיוק של משהו אחד בראש, משנה הכל. ואז, אתה יודע, המדינה במלחמה, הגעתי לאיזה דראפט 5, תוך כדי זה היה בלגן לא נורמלי, ופתאום כשהגעתי לדראפט 5, ראיתי, בונה, מתחיל להתגבש לי פה, זה כבר מתחיל... יש לך משהו. משהו, עוד לא מספיק קוהרנטי, עוד לא מספיק מסודר, עוד לא מספיק דרמטי, אבל מתחיל לקרות משהו, ואז אמרתי, טוב, אני אחפש איזה חברת הפקה, שכאילו, שתתעניין בזה, נשלח את זה לאחת הקרנות, אולי נקבל איזשהו מימון ונוכל לביים את זה. עוד לא חשבתי כאילו ממש שאני גם מביים את זה, היה לי חלום לביים את זה, אבל אמרתי, איך ייתנו לי לביים עכשיו? קטונתי בראש. כן. חשבת בראש של תסריטאי. כן, למרות שאני, אתה יודע, מאוד אוהב קולנוע, מאוד אוהב לדבר על קולנוע, תמיד אהבתי קולנוע, במיוחד... אתה רואה 40 סרטים קצרים במיוחד ישראלי. בארץ אתה עושה תסריט, בדרך כלל גם אתה סיכוי מאוד טוב שאתה מביים אותו. לא תמיד, אם זה בטלוויזיה ממש לא. לא, בטלוויזיה פחות. בקולנוע רק אם ביימת, רק אם למדת קולנוע. כן. אני לא למדתי קולנוע, אני פחדתי ללכת ללמוד קולנוע. פחדתי להיכנס עוד פעם לתוך כיתה, כמו זה היה ממש שנה אחרי שסיימתי יורם, אני לא... חשבתי ללכת ללמוד קולנוע, אבל לי קצת... לא יודע מה קרה שם. אבל החלטתי בסוף לא, פחדתי קצת. מתחרט? לא. לא יודע. והסרט מה איתו? ואז הלכתי לכל מיני חברות הפקה כאלה קטנות, אם הן רוצות להפיק, אף אחד לא רצה לקרוא אפילו. מה? אבל אתה דניאל מורשת. אתה יודע, אותם זה לא... אם הם צריכים לבחור בין סטודנט שסיים עכשיו סמי שפיגל לאוניברסיטת תל אביב, לבין איזה שחקן שאולי יש לו איזה גחמה, רוצה לעשות סרט. אבל אתה גם חלק מהמועצה הזאת. זה משהו...
מה, יש פה ג'וס? יש תככים? לא, זה לא תככים, זה פשוט, זה כל מיני מושגים, יש את האקדמיה זה 1,200 איש שלא מכירים בהכרח אחד את השני, והחברות הפקה הקטנות, האינדיות, זה לא כאילו מעניין אותם, אתה יודע, פר יצירה להיכנס פנימה, ואני יכול להבין למה כשדניאל מורשת מסמס להם הודעה, למה לא מעניין לשים עליו את הז'יטונים, או כי לקחת סרט קצר ולהפיק אותו, אבל לפני שאתה שם ז'יטונים אתה קורא. אף אחד לא רוצה לקרוא. באמת? לא כי רוצה זה לקרוא. תעשייה, כן. ממש לא. לא, אני חלילה, אני לא שופט אותם בכלל, וגם ניסיתי באופן עצמי גם להגיש לכל מיני קרנות. כמה פעמים קיבלתי תשובה שלילית בכל פעם מחדש. כמובן לא מאשים אף אחד, הם מקבלים מאות של תסריטים בכל הגשה, יש מעט מאוד כסף לחלק, לפעמים יש דברים שהולכים לאיבוד. אז הייתי באיזה מובן הזה, חשבתי אולי להחזיר את זה למגירה, לא להחזיר את זה למגירה. ואמרתי, יאללה, אני עושה את זה, לא אכפת לי. אני רוצה לעשות את זה, וכנראה גם אני אביים את זה ככל הנראה. לא יודע מה, אני אקח הלוואה, פעם היינו בסדנה אצל גל אמיתי, פה בסטודיו של גל אמיתי, של ארז דריגס, חזרות, והוא דיבר על כתיבה. זה היה שיעור, ואני זוכר שזו תלמידה שאלה אותו, נגיד עכשיו כתבתי משהו, כתבתי תסריט, יש לי משהו, זהב ביד, וזה, איך, למי אני ניגשת? אני לא יודעת. אז הוא אמר לה, כשיהיה לך משהו זהב ביד, את תמצאי, כאילו, תמצאי למי להגיע לזה. כאילו, זה לא על איזה שם, בדיוק, כשיש לך, כאילו, כשהבנת שיש לך משהו ביד, אתה לא יכול לוותר עליו, אתה פשוט תמצא את הדרך, אתה מבין? כנראה, אבל ברור לך שמכל חברת הפקה כזאת שאמרה לי לא, אמרתי, זה כאילו יש מצב שזה אבוד, זה מקרה אבוד. כן, זה מוריד אתה יודע, מוריד אותך. זה מוריד מפרץ, במיוחד שזה אחד אחרי השני, חלק לא עונים אפילו להודעה, לא עונים אפילו למייל. ואז שיר האס, חברה מאוד טובה שגם עזרה לי גם... שיר האס, חברה, לאורך ידידה. מה, זה כאילו, זה name dropping כאילו? אחי, עכשיו במרוול. לא, תשמע, אנחנו חברים עוד הרבה לפני מרוול, אתה מבין? עוד מאז שהיינו בצבא אני מכיר אותה. והיא כזה גם קראה את זה, והיא כזה, ידעה שאני... חשבתי את נועה קולר כשכתבתי את זה, אמרה לי, דבר עם נועה קולר. אמרתי לה, מה אני אדבר? אין לי חברת הפקה, אין לי כלום, אין לי שום דבר, איך אני אפנה לנועה קולר? אז אמרה, תגיד לה שאתה רוצה ייעוץ, שתייעץ לך תסריט, זה מקובל מאוד לשלוח תסריט ולהתייעץ איתו עם אנשים מהמקצוע שיחוו דעה. אמרת, תשלח לה, והיא תיתן לך ייעוץ, תרגיש מה הווייב, ואם היא תתלהב, ואם אתה תרגיש שיש ביניכם איזשהו חיבור, אז גם תציע לה את התפקיד. אז אמרתי לה, בסדר, אבל את מדברת איתה, אני לא פונה לה, אני לא מכיר אותה, אני יותר מדי פליזר ומעריץ את האדמה שהיא דורכת עליה, גם תמיד הייתי נתקל בה בכל מיני אירועים שלה, אתה יודע, כאן 11 וכאלה, וזה כזה, זה נועה קולר, זה כזה, לראותם בלבד כזה, זה נורא... כזה ראה וקדש, זה לא... אני לא יכול לפנות, כי גם פחדתי שיהיה פה שברון לב, שתגיד, איתה חמוד זה, וביי. והיא הייתה מקסימה, היא אמרה, כן, שיסמס לי, וזה, סימסתי לה, התקשרתי אליה, אמרה לי, אני מאוד עסוקה, זה, בוא תשלח לי, אני אראה אם בשבועיים הקרובים אני אצליח, וניפגש. והיא אמרה לי, היא שאלה אותי, מה אתה צריך ממני? אמרתי לה, אני צריך שתקראי את זה, ותגידי לי את כל שעל ליבך. זה מה שאני רוצה. כמה עמודים זה? אמרה, יאללה. בסדר קצר, זה 20 עמודים, משהו כזה, 15, 20. אוקיי. וזה משתנה, זה גם יכול להיות פחות. אני אישית מאוד אוהב את הסרטים שהם כזה 15 דקות, 20 דקות. אני חולה על סרטים קצרים. כן, ואז זה בול בפוני. ובאותו יום ששלחתי לה, אתה יודע, אמרתי, טוב, היא תשלח לי הודעה עוד איזה שבועיים כזה, אם היא תזכור בכלל. ובאותו יום אחרי, שלחתי לה את זה ב5 אחר הצהריים, תוך כדי ארוחת שישי, אני מקבל ממנה הודעה, דניאל, אהבתי בטירוף, בוא ניפגש. יואו, זה כיף. זה מפגש. כן. וזה פעם ראשונה גם מישהו מוכן לקרוא את זה. אתם קולטים? כאילו, אף חברות הפקה כאילו קטנות, לא רצו לקרוא את זה, היא גם הסכימה לקרוא את זה, גם קראה את זה, גם אנחנו ניפגש. ואמרה, ובוא ניפגש, נפגשנו ביום הולדת 30 שלי, ב-24/12, בבית קפה, אני הרגשתי לפני באמת פרפרים בבטן, כמו דייט. אני הולך לשבת עם פאקינג נועה קולר, על תפקיד שכתבתי לה, שהיא לא יודעת שכתבתי אותו בשבילה, אני לא יודע אם היא תרצה לעשות את זה, ואני לא יודע כאילו מה...
וגם אין לי חברת הפקה, כאילו, בשביל שהדבר הזה יקרה, זה צריך לקרות נס, ולא רק שהיא תאהב ותרצה. צריך לקרות עוד הרבה דברים בשביל שהדבר הזה יקרה. ואני יושב איתה, והיא אומרת דברים נורא נורא יפים, ואומרת לי, בתחילת הפגישה, תשמע, הדרך שתהיה לי הכי נוחה שנעשה את זה, זה שאני אקריא את הדמות הראשית, ואתה תקריא את כל שאר הדמויות. ממש בגישה על מגש את כל מה שאתה... בוא שב לידי. אני כזה מתחכך. והיא מקריאה את זה, ואני... אורות. הלב שלי דופק כמו לא יודע מה, ואני... אתה יודע, אוקסיטוצין, דופמין, אוונגליסט. כל ההורמונים שאחראים על האהבה בגוף, מופרשים לי בגוף. התחושה הייתה כמו בדייט הראשון שלי עם תמיר. ככה זה היה. זה היה באמת, זה היה אורות, זה כאילו, ואנחנו מדברים, אתה יודע, מגיעים למקומות שהיא ראתה בתסריט, שאני עוד לא הספקתי עוד להגיע להם, לעומקים מסוימים שהיא צריכה לראות שאני עוד לא הצלחתי לראות. והשיחה באמת מגיעה למקומות מאוד מאוד גבוהים, ועוברות איזה שעתיים שאנחנו יושבים שם, כשבאותו זמן בקניון ליד, בעלה עם הילדים, כי זה היום שלה עם הילדים, והיא ביקשה ממנו שהוא יהיה עם הילדים. כשהוא יהיה איתם בקניון, ובזמן שתוכל לעזור לבחור הנחמד שצריך עזרה עם התסריט הקצר שלו. דניאל מורשת. ואז אני כבר מרגיש שכבר מגיע סוף הפגישה, וכאילו הייתה איזו מין תחושה באוויר של... זה שלך, כאילו הייתי בטוח שהיא הולכת להגיד לי, יאללה, מתי אתם צילומים, מתי אנחנו עושים את זה? והיא לא אומרת לי את זה, לא אומרת. כי היא רוצה שאתה תגיד. או שהיא לא... אבל מבחינתי אני לא יודע, אני עד עכשיו, אתה יודע, חברות הפקה קטנות, זה כאילו לא שמו לה, אז כאילו, אז מי זאת נועה קולר שעכשיו תשים על זה? אבל זו מידה של צניעות כזאת, לא להציע את עצמה שאתה מציע. כן, אבל גם אין כלום, כאילו, אתה יודע, בחורה בין צילומים לסדרה שהיא כותבת בכאן 11, לקופה ראשית, אני יודע, אתה יודע, זה... ואז מה? ואז אני אומר לה, מה את חושבת על ליהוק? מי את חושבת מתאימה? ואז היא כזה, הרגשתי שפתאום העיניים שלה כזה מוסתות, אמרת לי, אני לא יודעת, אתה צריך להחליט אם זה מזרחי או אשכנזי. אמרתי, לא אשכנזי. זה אשכנזי. מטולטלת, אני רוצה מטולטלת. ואז היא כזה, אני לא יודעת. ואני ברגע הזה נשבר לי הלב, זה היה נראה כאילו... זה חמוד שלא היה לך את הביטחון להגיד לה, רוצה... לא, כי אני הרגשתי שהיא כאילו מבינה לאן זה הולך, והיא כאילו לא רוצה לבאס אותי, שוואלה, לא מתאים, אחי, אתה מקסים וזה. ואז זה כאילו הרגיש, כאילו אני צריך להגיד, כמו שאמרתי לתמיר, תשמע, אתה מצא חן בעיני כזה, אני חייב לעשות את הצעד. ואז פשוט, זה היה לי ממש קשה, והיה לי באמת, הבטן שלי כאבה, ואני פשוט התחלתי לצחוק כמו מטומטם. ואז היא מסתכלת עליי ואמרת לי, מה יש לך? כאילו, את תעשי לי. מה קורה? אז אמרתי לה, נועה, אני כבר הרבה זמן מדמיין אותך, כשאני כותב את התפקיד, אני כתבתי את התפקיד הזה בשבילך. היא מסתכלת עליי, עושה לי, ממי. וזה הממי שאני הייתי בטוח שזה ממי שאני צריכה רגע להתקשר לזוהר יעקובסון, הסוכנת שאני צריכה רגע לבדוק, זה נראה מבחינת תאריכים, אבל הדבר הבא שאני זוכר, דוקטור, איזה נועה קולר באמצע בית קפה, יושבת עליי, מצרפתת לי את הלחי, לוקחת לי את הידיים ואומרת לי, דניאל, בוא נצא לדרך. ופתאום זה הפך להיות לא רק שלי, זה הפך להיות פתאום גם... כן, יש לך פרטנרית ועוד איזו. יש לי עוד מישהו פה לדרך, ואני כל כך הערכתי את זה, והייתי על ענן, והיא הייתה, זה כמובן, זה היה, רגע, אתה יודע, מצחיקי שלה, היא בחורה מצחיקה, היא בחורה כאילו, ברור. זה היה שעשוע רגע. כן, קהילה, זורמת. כן, ופתאום התחלתי לחלום את זה גם ביחד איתה. והתחלנו לחשוב, מי עוד ישחק בזה? דיברתי עם חברה שלי, שירה, וויל סמית, נדבר איתו. וויל סמית. הוא מחפש עבודה אחרי הסתירה שורית. לא, ותוך שבוע חברת הפקה אחרת שפנית אליה, אמרה, נועה קולר. יאללה. אבל לא, אבל זה גם חברת הפקה שמאוד מאוד רציתי, שגם מאוד היא רצתה לקרוא את התסריט, אהבה את התסריט מאוד, נתנה המון אינפוטים יפים וטובים,
ועכשיו אני צריך, אלוהים ישמור, להרים עכשיו פרויקט לבד בעצם. זאת אומרת, זו פעם ראשונה, מעולם לא ביימתי, גם לא הייתי שחקן על סטים, כשהייתי בפונקציה של שחקן על סטים, לא הייתי, לא היית חי את הסט? לא, בוא נגיד זה ככה, הייתי מאוד בלהיות חייל של שחקן, ובוא נגיד, ידעתי מה זה foreground, לא, באמת גם foreground לא ידעתי, ידעתי מה זה פן, אבל אתה יודע, יש המון בקטע. דברים ש... איך לך לברוא, פוקוסים אחרים, איך תגיד. לברוא את העולם הזה, כן, אבל לא, אני- לקחתי סדנה של גיא רז, גיא רז הוא צלם מאוד מאוד מוכשר, שעושה קורס סינמטוגרפיה, שזה קשר בין צלם לבמאי, שבאמת, וואו, מהמם. שהפיל לי את כל האסימונים שהרגשתי שאני צריך שיפלו לי. וואו. ואתה צריך לבחור עכשיו צלם, ואתה צריך לבחור מעצב אומנותי, וללהק שחקנים, ואתה פתאום גם נמצא בעמדה אחרת, אבל פתאום אתה פתאום הרגשתי, פתאום אני בורא את העולם. אבל אממה, אני הייתי צריך לעשות את זה לבד, לקחתי הלוואה בשביל לעשות בשביל ההפקה, בשביל שזה יקרה. כמה הלוואה? רוב האנשים באו בחינם, אבל היו הרבה דברים שהיה שאין לך מנוס. חייב כן, שלם זה עליהם, כסף, שאין זה ברירה. כעשרות אלפי שקלים. זה המון, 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 המון כסף. כמה ימי צילום, סליחה זה שאני... 3 ימי צילום. ואז אני גם צריך, אתה יודע, לא התייחסתי לדמות של הזוג הזה כמו אל ההורים שלי, התייחסתי לזוג הזה כאל זוג נפרד. יפה, עשית את צריך קצת הניתוק. לברוא אותם, זה חשוב. והייתי צריך לברוא אותם, לתת להם, ולהתאהב בזוג, ובשלב מאוד מוקדם, אני חושב שכבר מההתחלה ההורים שלי כבר לא היו בתוך הסיפור הזה, והתייחסתי לזוג מאוד מאוד ספציפי, ובאיזשהו שלב אמרתי, אוקיי, מי הדמות של הגבר, ואתה יודע, רציתי מישהו כאילו, חשבתי על מישהו, רפרנס אסי כהן, ופתאום המון המון אנשי צוות שרציתי שיקחו חלק בפרויקט, אני מכיר את אסי. אם זה הצלם, אם זה המעצב האומנותי, אם זה המאפרת, מעצבת תלבושות שפשוט התגייסו, אמרתי, וזה הכל קרה, ותוך 3 חודשים היינו צריכים להרים את הפרויקט. אמרתי, אני אנסה לפנות לאסי כהן, כאילו, אין לי ברירה. ופניתי אליו. באינסטגרם, איך אתה פונה לאסי כהן? ב-SMS, כאילו, קיבלתי את המספר שלו, אני לא מכיר אותו מלפני. אתה יכול להעביר לנו? אני רק יודע שהוא פשוט איש מקסים. כן, מקסים. כן, שמעתי את זה איש עליו קסם. מהמון גורמים. שהוא ואז ביישני. אז פשוט שלחתי לו הודעה, הדברים איכשהו התגלגלו, הוא קרא, אהב, נפגשנו, הוא אמר, אני איתך. יואו, זה משוגע. וכשזה קרה, זה היה באמת... משם אתה כבר ב-72% דרך. יש לך את נועה קולר ואסי כהן, כבר לבד הם כן, עושים אבל זה דברים. קצת לא... אני פשוט הגע, אני לומד קולנוע, אני עושה קולנוע, אני גם כאילו בעולם הזה. זה לא קצת מעלה את הרף חרדה יותר? זאת אומרת, זה לא עושה את ה... זה בעיקר מעלה את הרף חרדה. זה לא מרגיע על הסרט, זה עושה את זה בדיוק הפוך, לא, כי עכשיו יש ציפיות. זה בעיקר מעלה את החרדה, במובן הכי הרסני של הדבר, ממש במובנים מאוד מאוד לא טובים, שזה מביא אותך למקומות, על גבול האפלים הייתי אומר גם קצת. אני חייב באמת לשים את הקלפים על השולחן ולהגיד את זה, כי אתה נורא רוצה שזה יעבוד, ואתה נורא רוצה שזה יקרה, ויש עוד הרבה אנשים ביחד איתך שרוצים שזה יקרה, אבל מצד שני, כאילו, זה שזה קרה זה בכלל נס, כי... בעיניך. כי תראה, אני מסתכל, זה שיש משהו שלא היה כלום, זה נס. אני פעם התייעצתי עם... אין על יש מאין. אני פעם התייעצתי עם ידידה קולנוענית מאוד מאוד מוכשרת, מאוד מאוד מוכרת, אלישה קיש. שעושה סרטים. די. מה, אני כאילו פה? זה מה שאתה אומר לי? לא, אתה אמרת שמות מאוד יפים. זה מה שעבר אליך? חלילה. מאוד בעדך, דניאל. לא רוצה עכשיו, סתם. מה שהיא אמרה, היא אמרה לי, בשביל לביים קולנוע, אתה חייב ללמוד קולנוע. מי זאת? וזה עוד יותר העלה לי את הסף של החרדה. אמרת, איך אני לא למדתי קולנוע, אני צריך... כן, אז מבחינתי עכשיו, אני צריך להיכנס לעובי הקורה, אני חייב, זה גרם לי להעמיק יותר וללמוד יותר, ולשמוע כמה שיותר פודקאסטים שקשורים לזה, ולקרוא ספרים שקשורים לזה, ולהתייעץ עם אנשים, אבל בסופו של דבר למצוא את הדרך שלי ליצור את זה. אבל, ובסוף... זה בן אדם מגויס אתה ומחויב, אתה חרוץ, זה לא כולם כך. אבל גם הרבה אנשים שהצטרפו אליי לדרך היו בתוך זה, ואתה יודע מה זה אמת צילום, אתה יודע כמה כאוס יש באמת צילום.
וזה היו 3 ימי צילום בהרמוניה לא נורמלית. איזה כיף. כי מבחינתי גם, מה שלמדתי מסטים זה, איזה סט אני רוצה שזה שכולם יהיה. הם מגויסים, לא, זה רק אומר על היצירה ועליך. לא, אבל אני נורא רציתי שתהיה הרמוניה, אז עשיתי הכל בשביל להיות כמה שיותר מוכן, כמה שיותר לדעת מה בדיוק כמה אני רוצה, וגם להיות ער ולעקוב אחרי דברים שקורים, כל מיני אנרגיה שקורית, איזשהו הלכי רוח שקורים על הסט, שאני גם יכול ללכת איתם. לפעמים זה מפר את ההרמוניה. כמו פרק בבובספוג, היה פרק כזה שהוא הכין מסיבת הפתעה, הוא הכין מסיבה אצלו בבית, אז בשעה זה וזה יהיה ככה, בזה וזה וזה, והוא כל כך רצה שהכל יהיה לפי הסדר, אז היה כאוס, אבל אני מניח שגם יש לך עוד רובד של בובספוג אין, וזה מודעות עצמית. ואז... אבל הצלחת להיות נוכח בסיטואציה? מאוד, הייתי מאוד נוכח בסיטואציה. וואו, זה הצלחה בעיניי. רוב החרדה הייתה עד לשם, זה היה 3-4 חודשים של טוקי ועוד טוקי, אחד זה טוקי של תסמונת המתחזה שאומר לי, אין לך את זה, מה אתה עושה, מה נראה לך? למה הבאת את כל האנשים האלה? אתה ממש לא יוסף סידר, ואתה ממש לא שמי זרחין, ואתה חי בסרט, ועוד אחד שאומר, תנסה, מקסימום לא יעבוד, אבל תנסה. זה כאילו, זה גם לא, בשום שלב הוא לא אמר לי, יש לך את זה, יש לך את זה, יש לך את זה. הוא אמר לי, מקסימום לא יעבוד, נפלו השמיים, זה מה שהוא אמר לי. ושניהם היו כאילו, אז כמובן שהטוקי שאין לך את זה היה יותר חזק. אבל ברגע שכל כך הרבה אנשים הצטרפו לדרך, שכבר האמינו, אני כזה ידעתי הבנתי שהרכבת יצאה ואין לי כאילו, איך לא לעשות את זה. וברגע שהתחילו האמת צילום, קסם. ברגע שכולם איתך ונהנים, וכיף, ואסי כהן ונועה קולר גם עושים שטויות, ובאקשן הם פתאום בתוך הדבר, והיא פתאום משום מקום מביאה את האמוציות שלה. אני אתענה בך, אתה לא מבין. ופתאום אני גם רואה את אסי כהן שנייה לפני שהוא נכנס לסט, חוזר בראש על טקסטים שאני כתבתי, זה היה כאילו... זה מטורף. זה היה הזיה. זה היה ממש הזיה, ואז באמת זה היו 3 ימים קסומים, ואני כל כך מודה להם ולכל הצוות שהצטרף אליי, אני כל כך, יש בי אהבה כל כך ענקית ועוצמתית אליהם, אני הרבה יותר מרגיש אהבה גדולה אליהם, לאנשים, מאשר שאני מרגיש צ'פחה לעצמי. כי כמו שאתה מתכוון, זה לא היה קורה בלעדיכם, אתה מתכוון. לא, גם כזה, ואז אומרים, זה בזכותך, אני כל כך מוצף מאהבה אליכם, שאני אפילו לא רואה את עצמי בתוך הדבר הזה. איזה נסיך. מדהים. ואז אתה מגיע לעריכה. מצליח. עוד לא, כאילו, תשמע. התקבל עכשיו. פסטיבל חיפה. זה שעשית סרט קצר, זה לא אומר שום דבר. זה לא אומר כלום. כאילו, יכול להיות לך סרט קצר, וזה כאילו, בלי שסרט... אני יודע מה, כאילו, הדבר שיוצרי סרטים רוצים, יותר מהכל, לפעמים יותר משאנשים יבואו לראות לכל, זה שיתקבל לפסטיבלים. זה שיתקבל לפסטיבל. ברור. לא משנה אם זה פסטיבל כאן, או פסטיבל ירושלים, או פסטיבל חיפה. ואני רק רציתי שתתקבל לאחד הפסטיבלים בארץ. בחול באמת, אחרי 7 באוקטובר, אחרי שאתה רואה... ואיפה זה עומד, כאילו, מבחינת הדבר הזה? ואיך שסיימתי לערוך, אמרתי, אני אגיש, היה פתוח לפסטיבל חיפה, והגשתי את זה אליהם, הסיכוי מאוד נמוך, ואז הגיע היום של ההודעות, שהם צריכים להודיע, וגם העריכה, זה שלב מאוד מאוד מלחיץ, שוח, כן. אבל כשהתייעצתי עם כל מיני אנשים, קיבלתי חיזוקים מאוד יפים, אבל עדיין משהו בי, אתה יודע, אומר, על בטוח יקרה משהו שקצת ייתן לזה איזה ברקס. ואמרתי לעצמי, ברגע שזה יתקבל לאיזה פסטיבל שבא לי שזה יתקבל אליו, אני משחרר לי את זה ממני, וניתן לסרט לעשות את שלו, וקיבלתי מה שזה יתקבל לפסטיבל חיפה. נסיך. ואני הייתי... פסטיבל חיפה זה פסטיבל... אני הייתי שם ואני מאוד נהניתי. פסטיבל מאוד מאוד מוצלח, שזה הרבה מזל צריך בשביל להתקבל לשם, ובדרך לרוב מתקבלים לשם, בוא נגיד, הפרופיל שלי, זה לא משהו שאני חושב שיתרום לזה, זה לא מה זה בעוכריך?
אני לא יודע, זה צריך לשאול, לא יודע לענות על השאלה הזאת. בסופו של דבר, האיכות של היצירות שמגיעות בפרונט. לשם, זה מה שחשוב, ואני מאמין, ואני ממש כאילו מחכה לראות באיזה אופן זה... איזו זכות, באיזה אחי. אופן זה אם אני לא- יתקבל, בהצלחה. אבל אני בעיקר נורא מתרגש שלמרות השנה הכל כך קשה הזאת, קרה משהו שלא חשבתי, לא חלמתי, אם נגיד היית אומר לי ב7 באוקטובר ששנה אחר עכשיו כך, אתה תהיה עם סרט בפסטיבל חיפה? עם סרט קצר, כי כשתמיר התקשר אליי, אמר לי, זה, אמרתי לו, אתה שומע חמוד, אני רק צריך לעשות סרט קצר, ואז טוב, יאללה, תהנה. וכאילו, הוא לא הבין מה זה סרט קצר, הוא חשב שזה... אנשים לא מבינים, זה הפקה, אחי, זה סרט. אחי, זה הוא סרט לעשות סרט. וההורים לעשות שלי סרט. לא הבינו מה זה, אבל תמיר גם כאילו אמר לי, טוב, עוד אחד, לפעמים אתה יושב וכותב לך כל מיני רעיונות שלא קורה איתם שום דבר. כן, אז קשה עוד פעם. להבין בתוך... ואז הוא מגיע לסט, הוא בדיוק השתחרר מהמילואים, הוא מגיע לסט, זה הלם. הלם. אנחנו חוזרים הביתה, אחרי היום צילום הראשון, כי הוא היה זה שהוא היה נערת מים, והוא עזר לארט, והוא עזר לנערי מחנה וכל זה, הוא חזר אותם, הוא אמר לי, בוא'נה, מה זה פיקפקתי ביכולות שלך? הוא אמר לי, אני לא חשבתי שאתה ככה, אתה יודע? אבל זה מחמיא לך. איזה קש חשבת שנהיה אפס? אבל זה מחמיא לך יותר מזה. טוב, אנחנו חייבים... שמע, אלוף. אנחנו עוד שנייה המצלמות כבר נכבות. אנחנו אוי חייבים ואבוי. לסיים. אני חייב להגיד רגע לפני זה, זה משפט. שמע, אני גם בעולם הזה של סרטים, עשיתי סרט, ואני יודע כמה זה, ואני עכשיו מתחיל לכתוב סרט גמר, איפה אתה למד? במנשר. פה זה יא, מטורף, אדיר, כן, זה היה פעם קאמרה אובסקורה. נכון. אתה בלימודי קולנוע שם? כן. איך שם? מדהים ולא מדהים, תלוי, אתה יודע, איך מסתכלים על זה. ראיתי סרטים מצוינים יש, של כן, מנשר. יש. אחד הסרטים הקצרים הישראלים האהובים איזה, עליי, איזה? סרט שגם לזכות מלידה, שהוא על מה? שהוא יצא ממנשר, זה על לכתוב תגלית לעצמי. של עולים רוסים. בסרט מדברי כזה? זכות כן. מלאה. מדהים, מדהים, מדהים. אני יודע גם מי צילם את זה, הוא לימד אותי. סרט מעולה. סרט מדהים. כתוב טוב, קצת. כן, זהו, אז אני רציתי להגיד רגע שבאמת כל כך מתחבר לחוויה הזאת שלך, ברמה שאתה... כי זה נס הדבר. אבל הזה. זה נס, ועם זאת, זה החלטה שלך. וזה, עם כמה שזה היה קשה, בסוף אתה קיבלת אותה ולא אף אחד אחר. אבל זהו, אנחנו חייבים באמת, אני רוצה להגיד לך באמת, מה זה תודה שבאת, אחי? תודה. מה זה הפרק תענוג. הכי ארוך שעשינו, כי הוא פשוט לא אבל רציתי לא, להסתיים אתם איתו. תחתכו, לא, תחתכו. אולי. שום אולי נחתוך, נראה. היה קודש, איזה נחתוך. היה מדהים, היה מדהים. ובאמת תודה, אחי, שבאת, אני לוקח, שמע, אתה סטורי טלר, איך שאתה, אני מבחינתי, אתה יודע, יש פרקים שאתה כזה, אני רציתי רק לשבת, להקשיב לך, אחי, ואתה באמת, אני מחזק. קראתי להם חוזות, אחי, באמת אני אומר את זה מהלב, וגם חשוב להגיד את זה פה. חוזות מדהימים, אחי, ואני סופר התחברתי אליך, כיף לי שבאת מאוד. רוצה להגיד כמה איזה מילים נסיך, אחי, לסיום? וואלה, אמרת מעל ומעבר, אחי, אלה המילים, אחי. אני פה רק בגלל היית- לידור, היית שתדע, אני תענוג. שרוף על האיש הזה. היית אבל תענוג. כשאני אעשה סרט, אתה תבוא, אתה מבין? ככה, נגיד את אלה ש... בעזרת נסיך. השם. אוהב אותך מאוד, אחי. תודה רבה. תודה שהזמנתם. אוהבים מאוד.